אז צהריים טובים לכולם וברוכים הבאים לאירוע נוסף של אייג'ינג אייל מיטאפ. לכל מי שזה אירוע ראשון שלו, אז ברוכים המצטרפים לקהילה. אני ג'ואנה ואני מנהלת את המיזם. ומי שלא מכיר, אז קהילת החדשנות אייג'ינג אייל פועלת כבר 5 שנים, במטרה לפתח אקוסיסטם חדשני שנותן מענה לאתגרי ההזדקנות. הקהילה פועלת עם שותפות רחבה, מספר משרדי ממשלה, משרד הכלכלה, רווחה, בריאות, רשות החדשנות, ובשותפות של ג'וינט אשל וארגון שיתופים. נמצאים איתי היום השותפים שלי בצוות, לירון בובה שחזרה אלינו בתקופת לידה, מנהלת הקהילה, טלי נחום, מנהלת סושיאל ופרויקטים, אופיר בן נתן, מנהל חדשנות וטכנולוגיה בשירות הזקנה בג'וינט אשל, ומיכל ענבל יעקובסון, מנהלת יוזמת יש אותנו ושיתופים. המפגש היום יעסוק באתגרים ייחודיים של בני 65 פלוס, שמתמודדים איתם במעבר לעולם הדיגיטלי. אנחנו ניתן כמה דוגמאות מהשטח, יש לנו כמה דוברות מאוד מעניינות שמצטרפות אלינו היום, לפיתוח של שירותים דיגיטליים מותאמים לבני 65 פלוס. אז מי שמתארח איתנו היום במיטאפ, זה כמה נשים מרשימות, דוקטור מיכל אלפרין בן צבי, שרובנו בקהילה מכירים, מומחית בפיתוח ממשקים דיגיטליים בני 65 פלוס, ומנהלת ידע מחקר ואסטרטגיה בהכללה דיגיטלית בג'וינט אשל. נעמי שולמן, מנהלת פיתוח עסקי באגף בריאות דיגיטלית במשרד הבריאות. מיטל ון בורן, מנהלת מחלקת פרויקטים וחוויית לקוח בכללית מושלם, והדס קגן, מנהלת מחלקת דיגיטל בשירותי בריאות כללית. לפני שאנחנו נתחיל וניתן את רשות הדיבור לדוברות שלנו, אני רוצה להזמין את יוסי אימן, מנכ"ל ג'וינט אשל, ואחריו את צפי הלל דיימנט, מנהלת המחלקה ליישום סטנדרטים באחיות בגריאטריה במשרד הבריאות, לכמה דברי ברכה בפתיחה. אז יוסי, אתה יכול לדבר. תודה רבה ג'ואנה, תודה לכל אנשי אייג'ינג אייל ולשותפים השונים שארגנו גם את המפגש הזה. אני אתחיל רגע ברקע שאולי לא מוכר לכולם בעוצמות האלו, שתוחלת החיים בעולם עולה, זה כולנו יודעים, וכמות האוכלוסייה המבוגרת וגם האחוז שלה באוכלוסייה גדלה, אבל בישראל היא גדלה עוד הרבה יותר מרוב העולם, ואם בדנמרק ובישראל לפני 30 שנה היו מעל 5 מיליון אנשים, בישראל יש היום 10 מיליון אנשים, בדנמרק יש היום 6 מיליון אנשים. אז זה מראה את הריצה המהירה שישראל עושה בגידול האוכלוסייה, אבל בתוך כך, גם בישראל שרצה בצורה מטורפת לגידול אוכלוסייה, הגידול של אוכלוסיית 65 ומעלה, ביחס לכלל האוכלוסייה, היא פי 3 בישראל. והגידול של האוכלוסייה מעל גיל 80, ו5 ומעלה בישראל, היא גדולה פי 4.5 מאשר הגידול העצום בכל ישראל. כך שהממדים שאנחנו מדברים עליהם, והנושא שאנחנו מדברים עליו, הוא עומד לקבל עוד יותר עוצמות וצונאמים, ואת הנתונים האלה חשוב שנזכיר. אני רציתי להתמקד בעיקר בנושא של המקום של היכולות הדיגיטליות בתוך קידום הבריאות והתפקוד, ואני אתחיל רגע במפת המדדים. כידוע לרובכם, מי שלא, ראוי שיכיר וילמד. לפני כמעט 4 שנים, ממשלת ישראל מקבלת החלטה שנקראת מפת המדדים להזדקנות מיטבית. 6 משרדי ממשלה מגישים את ההצעה, אנחנו עומדים מאחוריה, והיא בעצם לראשונה בתחום חברתי בישראל, שמה מצפן למדינת ישראל מה זה הזדקנות מיטבית, ומה הם המדדים שיקדמו אותם. בתוך ההחלטה הזאת, הנושא של בריאות ותפקוד הוא אחד המרכיבים החשובים כמובן, לצד אגב מדדים אחרים, משפחות מדדים אחרים שקשורים לעולם המשמעות ועולם החוסן הכלכלי, או שבעצם יהיה לבן אדם סיבה לקום בבוקר, משמעות, שיהיה לו כוח לתפקד, בריאות ותפקוד, ושיהיה לו איך לממן את זה. ויש כיום כבר 70 מדדים שנמדדים כל שנתיים, והמדדים בנושא הבריאות הם מדדים מאוד מאוד מרכזיים, גם מדדי הבריאות, גם מדדי ניהול בריאות וגם מדדי אורח חיים פעיל ובריא. אז מדדי ניהול בריאות כמו חיסונים, שפעת,
סוכרת, שבץ מוחי ועוד, ומדדים מעולם האורח חיים בריא, כמו פעילות גופנית, שינה, תזונה, אלה הכל מדדים בינלאומיים שארגון הבריאות העולמי מגדיר אותם כחשובים, תת משקל, כאלו שיאפשרו לבן אדם להעתיק שנים מבריאות גרועה או בינונית, על פי הגדרת ארגון הבריאות העולמי, לשנים בבריאות טובה. והמחקר מוכיח שזה דבר אפשרי ודבר שניתן לעשות אותו, ויחשוב כל אחד על עצמו, על קרוב משפחתו, אבא, אמא, אח, אחות, מה המשמעות? שאני מצליח להעתיק כמות שנים נכבדת מתוך השנים שאני חי בהם, מבריאות גרועה ובינונית לבריאות טובה. בתוך כל המדדים האלה שדיברתי עליהם בעולם הבריאות, המדדים של אוריינות דיגיטלית ואוריינות בריאות, שאחת גם מתנות, האוריינות הדיגיטלית בדרך כלל גם מתנה את רמת האוריינות הבריאות של הבן אדם, הם מרכיבים מאוד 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 חשובים לכל אותם מדדים בתחום הניהול בריאות ואורח חיים בריא שדיברתי עליהם. כי בן אדם היום שהוא לא אוריין דיגיטלי והוא לא אוריין בריאות, זה כמו הכשל בקרוא ובכתוב בשנות ה-70, והנשיא נבון אז הגדיר פרויקט גדול שהיה נשיא המדינה לפני למעלה מ-55 שנים, ביאור הבערות. ביאור הבערות היה אז קרוא וכתוב. היום הביאור הבערות הוא האוריינות הדיגיטלית כבסיס, והקומה מעליה אוריינות בריאות או אוריינות ברמות אחרות, אוריינות פיננסית, אוריינות חברתית, אוריינות תכנונית וכדומה וכדומה. הדברים האלה לא נשארים רק בתיאוריה, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה בודקת אותם בכל שנתיים ומפרסמת דוח, וכל אחד יכול להיכנס לדוח הזה, והיום כמעט 40 מדדים מתוך ה-70 שקיימים הם בעולם הבריאות, אורח חיים פעיל וניהול בריאות, וגם בתוכניות והמהלכים הגדולים שלנו היום שמבוצעים יחד עם משרדי הממשלה, רבים מאוד מהדברים עוסקים בקידום אוריינות דיגיטלית ואוריינות בריאות, כדי לאפשר לשפר את מדדי ניהול הבריאות ואורח חיים בריא, גם בתחום הפרט, ומפת המדדים כולה עוסקת במדדי הפרט, וציינתי כמה מהם, אבל גם במדדי המערכת. ניתן דוגמה אחת, הפרויקט אולי הכי גדול בזקנה שאני מכיר, שמתקיים היום בישראל בראייה בין משרדית, רשות מקדמת הזדקנות מיטבית, שנקראת מיוני מוניסיפליטי, שנערכת ל100 שנות חיים, מיוני 100, יש מדד פרט שעוסק בהליכתיות, זה מדד פרט בנושא של קידום אורח חיים בריא, אבל במדדי המערכת יש מדד מערכת לרשות המקומית, שאנחנו בודקים את מצבו בכל אחד מהרשויות שמשתתפות במיזם הזה, והוא בודק את רמת הנגישות למידע, שכמובן מרכיב מרכזי בו הוא אוריינות דיגיטלית, כדי לאפשר את קידום בין היתר הליכתיות, שהוא מדד פרט, אבל גם יציאה מהבית של זקנים, איך נראה המרחב הציבורי, להפגיש אותם יותר עם חברים כדי להפחית בדידות, וכדומה וכדומה. ויש אפילו תוכניות, בתוך התוכניות שאנחנו מובילים היום ממשרדי הממשלה והמהלכים, במהלך הבריאות, במהלך הסיעוד, במהלכים שיקומיים לצפון ולדרום, שעוסקים ממש בלמידה של אוריינות בריאות למבוגרים, לצד כמובן תמיד אורח חיים פעיל ואורח חיים בריא וכדומה. אז אני מאחל לכולנו, שיהיה לנו יום מוצלח. אגב, כל הדברים יושבים על פרויקט גדול ומיזם גדול, שבו הבחנו לפני 8 שנים, שהאוריינות הדיגיטלית של הזקנים בישראל היא הנמוכה ביותר, למדנו את הסיבות מדוע, ובעצם ביחד עם מערך הדיגיטל, פיתחנו את היסודות למפתחים ולמלמדים, איך להגביר אוריינות דיגיטלית, ומכאן לאוריינויות אחרות של המערכות השונות. אז שיהיה לנו יום עיון מוצלח, ותודה לשותפים. צפי? אז אחר צהריים טובים לכולם, ותודה לכל השותפות והשותפים מהמשרדים ומהגופים השונים שבעצם איתנו ביחד. שמי צפי הלל דיאמנט, אני אחות הראשית באגף לגריאטריה במשרד הבריאות, וכפי שאתם יודעים, משרד הבריאות אמון על בריאות, אבל התובנה שאי אפשר לטפל רק בבריאות, אלא השותפות, כמו בכל דבר אחר בתחום הגריאטרי, חייבת להיעשות על ידי מגוון שותפים, על מנת להגיע לתוצאה מקסימלית.
למשרד הבריאות יש מבחני תמיכה שמתגמלים את קופות החולים כדי לעודד בריאות, ותהליכים נוספים שקורים גם כלפי המוסדות הגריאטריים, שבהם בעצם תגמלנו את המוסדות על קידום תהליכים דיגיטליים במוסדות עצמם. זה שינוי גם בקופות החולים, גם בשירותים נוספים שאנחנו רואים. אנחנו רואים שהצורך הדיגיטלי הוא צורך קריטי, וקידום בריאות חייבת להשתלב עם תהליכים דיגיטליים. יש לנו את תוכנית מיטב שקיימת בבתי החולים שמעודדת, מיטב זה בעצם מניעת ירידה תפקודית באשפוז, כי זיהינו את זה כצומת מרכזית. האם יש שם דיגיטציה? לא מספיקה. והשותפות עם המשרדים האחרים ועם הגופים האחרים, בהחלט ברור לנו שיש את הצורך יותר ויותר להכניס את הדיגיטציה לתהליכים. אז בפורום הזה של Aging.il, בפורומים נוספים כמו פורום ברק, שמשתף תהליכי עבודה, ובתהליכים שנעשים בתוך המשרד, אנחנו בהחלט מודעים ומחבקים את העשייה, לומדים מהשותפים ומקדמים. תודה רבה. תודה רבה ליוסי ולצפי. לפני שאני מעבירה את זכות הדיבור לאורחות שלנו, אז אני רק אגיד שאתם מוזמנים לכתוב שאלות בצ'אט. אנחנו נאפשר מענה למספר שאלות אחרי כל דוברת, כדי שלא יצטברו שאלות, אבל אנחנו משאירים גם זמן לשאלות בסוף המפגש, במידה ומישהו לא קיבל מענה. ועכשיו אני רוצה להזמין את דוקטור מיכל אלפרין בן צבי, שתציג את העקרונות לעיצוב שירותים מותאמים לגיל השלישי. מיכל, בבקשה. אהלן, צהריים טובים. בואו נעשה תרגיל קטן. תעשו איזשהו סימן בצ'אט, אם יצא לכם בשנה האחרונה לפנות דרך האתר או אפליקציה של קופת חולים ולהתכתב עם איזושהי בקשה. תעשו איזשהו סימן שנראה אם יצא לכם בשנה האחרונה. להשתמש באתר או באפליקציה של קופת חולים. מעולה. ועכשיו מי שלא זה, תעשו עוד סימן לייק אם יצא לכם להשתמש בביקור מרחוק באופציה של שיחת וידאו אונליין עם רופא. תעבירו למצב גלרי אז נוכל לראות. אוקיי, כן מעט, כן זה שאלה קצת יותר פרקית. ועכשיו תעשו לייק מי שצפה במידע אישי דרך האתר או האפליקציה של קופת חולים. אוקיי, תעברו קצת בין השאר, כל מי זה דרך טובה לראות מי פה איתנו, כל מי שפה איתנו תראו כמה סימנים יש על המסך, כמה מאיתנו עשו את זה. אני יכולה לרפרף, אפשר לנחש סדר גודל של בטח 60-70% מאיתנו, השתמשו או באתר או באפליקציה של הקופה. ועכשיו בואו נדבר על אנשים מבוגרים וקצת מה קורה איתם בכל העולם הזה. אוקיי. טוב, לפני שנדבר על מה נדבר, אז קצת לראות איפה אנחנו בסטטיסטיקה, וזה סקר שעשה מכון ברוקדייל ממש לא מזמן והתפרסם, זה סקר שעשה על מדגם של 2,000 איש, טלפוני שממש עברו אותם אחד אחד. אז תראו איפה אנחנו נמצאים. אם היה את הסטטיסטיקה שלנו, של כמה מאיתנו פונו בהתכתבות, אז ראינו פחות או יותר סדר גודל של 60-70%, אנחנו לא בדיוק אוכלוסייה מייצגת, אבל תראו איך המספרים הולכים ויורדים ככל שאנשים מזדקנים, ואנחנו מגיעים לסדר גודל של פחות או יותר כ-40% ומטה, אנשים שהם מעל גיל 71, וגם כשמדברים על צפייה בפורטל אישי, כל המידע דרך האתר או האפליקציה, אז גם פה אתם רואים שאנשים צעירים הרבה יותר משתמשים בזה, מעל 60%, ואנחנו רואים את הנתונים כבר הרבה יותר מעודדים וטובים, אבל גם כן קצת יותר נמוכים עם הגיל. והדבר האחרון, שהרבה פעמים קרה לנו לחשוב שזה השירות אולי הכי יעזור לאנשים מבוגרים, אנחנו מסתכלים על כמה מהם משתמשים ברופא אונליין ורופא מרחוק, אז אנחנו רואים שבשנת 24 יחסית מספר יותר גבוה גם פה של אנשים צעירים, וגם פה המספרים הולכים ויורדים. אז המגמה הזאת היא קיימת כמעט בכל דבר שלא נסתכל. הסיבה שאנחנו פה זה כי חשבנו שיש הרבה מאוד מה ללמוד מקייס סטאדים ומגופים ומקופות חולים ומאמצים של קופות חולים שלא הסתפקו בנתונים האלה, ורצו לראות איך הם יכולים בכל זאת להגדיל את השימושיות ולהפוך את הפלטפורמות שלהם ליותר נגישות וטובות לאנשים מבוגרים, והיה להם כמה קייס סטאדי
די מדהימים לגבי עלייה של conversion, שחשבנו שכל מי שפה יוכל ללמוד. אני אגיד עוד איזה משהו אחד קטן שאני לא אשכח. יוסי דיבר בהתחלה על מפת המדדים. לכל מי שפה שמקופת החולים ומבתי החולים, והגעתם מבתי החולים ומקופות החולים, אני רק אגיד שהמאמצים האלה להנגשה דיגיטלית הם חלק גם ממהלך רחב יותר ומאוד קשורים למה שנקרא מהלך הבריאות, ויש פה את דוקטור רוני שנקר, ואני לא יודעת אם אחינועם שאתם אולי מכירים, ואיילת, אז יש פה ככה צוות שלם במהלך הבריאות שמתעסק בדיוק בשאלות של איך אפשר להעלות את הבריאות של אנשים זקנים על ידי כל מיני שיתופי פעולה עם קופות החולים ועם בתי החולים, וזה בהחלט משהו שאפשר לשים אותו בשיח. טוב, עכשיו אני קצת חוזרת אחורה, ועל מה אני רוצה שנדבר? אני רוצה שנדבר על איך מעלים שמישות של מוצרים, כל העולם של usability, על איך מעלים את הערכת הערך הנתפסת, ולהציג case study מעניין שנים האחרונות. תראו, זה אבא ואמא שלי, בני 77, אבא שלי עדיין עובד, יש לו חברת עסקים, הוא כל היום נמצא במחשב, לא עם אוריינות דיגיטלית גבוהה, ואמא שלי פנסיונרית, שניהם ברוך השם עם תיק רפואי שלא מבייש אף בן אדם בן 77 ומעלה, תיק רפואי מרשים, לא מעט הפניות לבדיקות, הרבה מההפניות לבדיקות והזימון של התורים והבדיקות הם מסתכלים באתר של קופת חולים, אבל בכל מה שקשור לדברים קצת יותר מורכבים, אפליקציה לא היה להם עד שלשום, את האפליקציה של קופת חולים, הם גם לא ידעו ולא הבינו, אפילו רק להבין איפה נמצאת חנות האפליקציה ואיך מורידים היה חתיכת תהליך, כשהם צריכים להזמין טופס 17 הם מתקשרים לאסתר האחות שתעשה את זה בשבילם, אז הם נמצאים אונליין, הם יודעים להיכנס לאתר של קופת החולים דרך הפורטל ודרך הדסקטופ שלהם, אבל בכל מה שקשור למובייל הדברים הרבה יותר מורכבים עבורם, ועל זה בדיוק אני רוצה לדבר. מה אנחנו יודעים על אנשים מבוגרים, באופן כללי משתמשים מבוגרים? אנחנו יודעים שהם עושים יותר טעויות ויותר פעולות מקריות, הם מוצאים את עצמם לוחצים במקומות שהם לא התכוונו, הם הרבה פעמים יסגרו חלונות, הם ילחצו על כפתור שהם לא התכוונו וכולי, ויש איזה המון סיבות פסיכולוגיות מעניינות ללמה זה קורה, אבל הם גם מוסכים יותר בקלות דעת, יותר קל כשקופץ להם איזושהי חלון או הודעה, הם מוסכים הרבה יותר מהר, הם גם מבצעים פחות במשימות שרוצות זיכרון מן הסתם, הם משתמשים באסטרטגיות חיפוש שונות, יש המון מחקרים שמראים שהם סורקים את המסך בצורה אחרת, ולוקח להם יותר זמן להשלים משימות, כל הרבה יותר לאט, ולוקח להם גם יותר זמן ללמוד כל ממשק חדש, בין אם זה אפליקציה או מכשיר חדש, וכל זה גורם לעובדה, אחוזי הנטישה של יוזרים מבוגרים הרבה יותר גדול, כמה יותר גדול, הם יעשו את זה 30 שניות יותר מוקדם, ויש להם סיכוי של פי 2 לעשות את זה. אנחנו רואים דרופ הרבה יותר גדול, שאנחנו מסתכלים על פאנלים של אפליקציות, על תהליכי אונבורדינג, אנחנו רואים שיעורי נטישה הרבה יותר גדולים, ואם אנחנו רוצים להסתכל יותר לעומק ולראות איך אנחנו יכולים להעלות את הקונברז'ן ספציפית בקהלים האלה, אז יש לנו כמה דברים שאנחנו צריכים להימנע מלעשות, ואספתי פה שלל טעויות נפוצות שקיימות בהמון מוצרי בתחום הבריאות הדיגיטליות, רוצה לחלקכם תצדעו איתם. אחד, ואני נתקלת את זה ממש חדשות לבקרים, המחשבה שאין סיכוי, שמראש אפשר לוותר עליהם, לגוגל תמיד היה אמרה כזאת שמפתחים בשביל ה-80%, כאילו, יש כל האמרות על דיגיטל אינקלוז'ן, ובסוף שאתה רוצה לבדוק אם המוצר שלך טוב או לא, אתה מסתכל על מי זה ה-80% האלה, שאתה רוצה להגיע אליהם, והרבה פעמים אתה מוותר על אנשים מבוגרים בהקשר הזה, כי אתה חושב שאין סיכוי, הם בכלל לא יהיו קהל היעד שלך וכולי, ולצערי אני יכולה להגיד שאנחנו הרבה פעמים מפספסים המון מהמקרים האפורים שיכלו להיכנס, הרבה מהיוזרים המבוגרים שלנו יכלו להיכנס בכיף, וחלקם אפילו עם עוד קצת מאמץ, פשוט כי אנחנו מניחים, יש לנו איזושהי תפיסה סטריאוטיפית שאין סיכוי שהם יהיו היוזרים שלנו. טעות נפוצה שנייה זה כל מה שקשור לארכיטקטורת מידע שהיא מורכבת מדי, אני קצת אדבר על זה, המון, זה ספציפית, יש עולם שלם של מיקרו-קופי ספציפית בכל התחום של מוצרים של בריאות דיגיטלית, אנחנו נוטים הרבה יותר להסתמך על אייקונים ממה שהם מסוגלים לעשות. עוד טעות נפוצה מאוד, אתם בטח תזדהו, או כל מה שקשור לאימות מהיר רב שלבי, כל הדברים האלה שהם מורכבים, או פשוט תהליכי אונבורדינג הם מסובכים, והרבה פעמים יש איזשהו חוסר סבילות לטעויות, ואנחנו נדבר על זה תכף. וטעות נוספת שחוזרת ואני קצת אדבר איתה,
זה פשוט חוסר הסבר מספק של מה אנחנו באים לעשות פה, למה להם בכלל לנסות את הפיצ'ר החדש שאנחנו רוצים להציע להם, את המוצר, למה הוא יותר טוב ממה שקיים עכשיו. אז אלה 5 הטעויות הנפוצות, ואני חושב שנצלול. אנחנו נחזיק בראש את האמרה הזאת של מייקרוסופט, יש להם אמרה מאוד מאוד יפה על עיצוב מכליל, solve for one, extend for many, תפתור בעיה לאנשים, שהם אומרים for one הם מתכוונים לבן אדם עם מוגבלויות, תפתור בעיה לבן אדם עם איזושהי מוגבלות ותרחיב אותה כלפי אנשים אחרים, זה בדרך כלל יעבוד. וזאת האמרה של עיצוב מכליל. אני חייבת להגיד משהו, כשאני התחלתי את דרכי המקצועית בעולם הזה לפני אי אלו שנים, לקחתי איתי את האמרה הזאת, גיליתי בהמשך הדרך שהאמרה הזאת נכונה עד גבול מסוים. עד מתי היא נכונה? כשיוזר פוגש מוצר, הוא שואל את עצמו 3 שאלות מרכזיות. הוא שואל את עצמו האם הוא יכול להשתמש במוצר, האם המוצר באמת פותר איזושהי בעיה אמיתית שיש לו, זה העולמות של value proposition, של עבודה, של ה-job to be done, למה שווה לי להשתמש ספציפית במוצר הזה, ולמה עדיף לי, אם ניקח את ההורים שלי, עדיף לי באמת להשתמש באפליקציה או באיזשהו פיצ'ר באתר, במקום להתקשר לאסתר ולבקש טופס 17. מה הערך שאותו פיצ'ר מוצא, עד כמה אני יכול כמנהל מוצר, לצורך העניין כאיש מוצר, לדברר את הערך של המוצר הזה, מה אני מרגיש לגבי זה. עכשיו, משתמשים מבוגרים, או בכלל, יוזרים שואלים את עצמם עוד כל מיני שאלות, שווה לי לשלם על זה, מה יקרה לי אם אני אשתמש, יש עוד כל מיני שאלות, אבל אלה 3 השאלות המרכזיות. ואם נחזור חזרה לאמרה של מייקרוסופט, תפתור בעיה אחת, זה יעזור גם לאנשים אחרים, מה שאתם תראו, ובגלל זה גם ההרצאה התמקדה בזה, 2 השאלות הראשונות, המקומות של השמישות והמקומות של איזה בעיה המוצר פותר לי, תפתרו את זה ליוזרים מבוגרים, ואתם תראו את זה בקייס סטאדי השונים ובדוגמאות גם של קופות החולים, תפתרו את זה לאנשים מבוגרים, זה יעבוד מצוין גם עבור יוזרים צעירים יותר. 2 השאלות הראשונות. בשאלה השלישית של מה זה גורם לי להרגיש, כמה אני גאה, שמח, כל המקומות הקצת יותר רגישים של מוצר, זה לא תמיד 1 ל-1. לגבי השאלה הראשונה של עולמות השמישות, ובזה אני רוצה להתמקד עכשיו, יצא המדריך הזה עם מערך הדיגיטל, יש בו המון טיפים, ובסוף המפגש גם תקבלו מייל עם הקישור למדריך למי שעוד לא מכיר. אני רק אגיד לאנשי קופות החולים ובתי החולים שנמצאים פה, שהרבה מהדוגמאות ששמנו במדריך נלקחו מתוך אתרי קופות החולים, אתם יכולים אולי לזהות אותם, ויש שם, אני רק אגיד, יש שם סיפורי מקרה והסברים של למה זה חשוב, ועקרונות של איך מתכננים מסך וקווים מנחים וממש מסכים של מה לעשות ומה לא לעשות. אז זה פרומושן קטן למדריך שאנחנו נשמח שתשתמשו בו כמה שיותר. ואני רק אגיד כמה מילים לגבי ארכיטקטורה, כי כשאנחנו מדברים על שמישות יש 3 דברים מרכזיים שצריך לקחת בחשבון. האחד זה ארכיטקטורה, איך אני בכלל מתכנן מסך, מה אני צריך לדעת על ניווט והתמצאות, איך יוצרים ממשק שקל לתפעל, זה מקום אחד, המקום של ארכיטקטורת מידע. ובהקשר של אנשים מבוגרים צריך לקחת בחשבון שכשאנחנו מזדקנים, וזה כולנו, זה לא משנה כמה אנחנו אוריינים דיגיטלית, ככל שנזדקן היכולת שלנו למקד את תשומת הלב שלנו בגירוי אחד שנמצא על המסך ולהתעלם מגירויים אחרים הולכת ויורדת. ולכן אני נתקל במסך כמו המסך הימני, וסליחה לאנשי קופות החולים שמזהים את המסך הזה, הרבה יותר קשה לי למצוא את הספציפית את המקום שבו אני צריך להיכנס לחשבון, כי יש לי המון כפתורים והמון דיסטרקשן על המסך והמון דברים שיכולים להפנות את תשומת ליבי. לעומת זאת כשאני נמצא במסך שנראה כמו המסך משמאל, אז ברור לי שזה תופס שטח נדל"ני מאוד מאוד גדול, אבל ברור שגם במונחים usability, ברגע שאני מגדילה את אזור הכניסה ויוצרת נורא ברור הוראות של מה לעשות, אני מגדילה את השמישות של המסך. זה לגבי ארכיטקטורה. עוד דבר נוסף, הדבר השני שצריך לשים עליו בחשבון בהקשר של usability זה הנושא של מיקרו-קופי. עכשיו אנשים מבוגרים נוטים הרבה יותר להסתמך על מיקרו-קופי מאשר אנשים צעירים, הם הרבה יותר יקראו וגם לכן אגב הם הרבה יותר יתעייפו מהרבה טקסט על המסך. מה חשוב לקחת בחשבון? כל הנושא של הז'רגון, של איזה טון, שפת המוצא, ה-voice of tone, הרבה יותר חשוב כשמדברים על יוזרים מבוגרים, גם השאלות של כמה לכתוב, איפה אני שם את הטקסט על המסך, אפילו מה גודל הפסקאות. הנושא של הודעות הצלחה ודיאלוגים הרבה יותר חשובים, תכף אני אסבר גם למה,
והדבר הנוסף, ואתם תראו את זה אתם תראו את זה בדוגמה שמיטל תיתן על כללית מושלם, זה כל הנושא של הודעות שגיאה. הוא נושא סופר מהותי. אם תחשבו על זה, הודעת שגיאה מופיעה כשיוזר עושה משהו שאנחנו לא רצינו שהוא יעשה. הוא מצא את עצמו במקום שהוא לא התכוון להיות בו. יוזרים הם מבוגרים, הרבה פעמים תחושת המסוגלות שלהם נמוכה יותר. הם מראש הפנימו תפיסות גילניות שאמרו שהם לא דיגיטליים, ולכן כשהם נתקלים בהודעת שגיאה, החוויה האישית הסובייקטיבית שלהם זה התחושה של שיתוק של מה אני יכול לעשות עכשיו. כל מי שפה ראיתי את רותי עצמן, כל מי שפה שנמצא הרבה באינטראקציה עם יוזרים מבוגרים מכיר את החוויה הזאת של מה אני אמור לעשות, כרגע הופיעה לי הודעה. ולכן גם הודעות הצלחה וגם הודעות שגיאה הן הרבה יותר חשובות כשמדברים על יוזרים מבוגרים. ויש לכם פה כמה דוגמאות של הודעות שגיאה שהן טובות ושהן פחות טובות. אז הודעות שגיאה שהן לא טובות זה הודעות או שמשתמשות בז'רגון שאני לא מכיר, הודעת שגיאה 404 שחלק גדול מהיוזרים שלנו לא יודעים מה הכוונה, אבל גם ז'רגון שלא אומר לי מה לעשות, או גם לא נותן לי, אין לי CTA מספיק ברור, אין לי call to action שאומר לי מה לעשות. אז זאת הסיבה שההודעות מצד ימין הן פחות טובות, אבל הודעות לעומת זאת שאומרות לנו, היי, אנחנו לא זיהינו פעילות. It's we who lost this page. It's not you, it's about we. It's we who lost this page. אנחנו לא זיהינו את העמוד. זה הבעיה היא בנו, ובוא תראה מה אתה יכול לעשות. יש לנו הסבר מאוד קטן של מה נעשה, והנה מה אתה יכול לעשות הלאה. אלה בדיוק ההודעות שמגבירות את תחושת המסוגלות, ועוזרות ליוזרים מבוגרים לצלוח תהליכי אונבורדינג. ועוד היבט נוסף בשמישות זה כל הנושא של החלטות עיצוביות, פונטים, גודל, ריווח, קונטרסטים, יש פה המון החלטות ועצות לגבי UI. פשוט צריך לקחת בחשבון שמגיל 40 שעות העין שלנו משתנות, כל הנושא של ויסות מוטורי, יכולת ללחוץ ולדייק בידיים הולכת ויורדת, ולכן מרווחים קטנים מדי, קונטרסטים לא מספיקים וכולי, הם פשוט לא מספיק טובים עבור יוזרים מבוגרים. זה היה כל העולם של השמישות. מעבר לזה יש את כל השאלה של ה-value proposition, וזה כבר הרבה יותר מורכב, לבוא ולהעביר איך אני מדברר את זה בצורה טובה. אז יש כל מיני טיפים שאפשר לעשות. דבר ראשון, ככל שהצעת הערך שלנו תהיה ברורה יותר, בלי משהו כללי, אלא להצליח לענות בצורה ברורה, איך הפיצ'ר הזה הולך לעזור ליוזרים שלי ממש עכשיו. אז פתרון ניטור רפואי מתקדם, זה לא טכנולוגיה מי יודע מה, אבל בדיקות יומיות בלי לצאת מהבית, אפילו את זה אפשר היה לחדד עוד יותר, זה משהו שממש מצליח לדברר בצורה הרבה יותר טובה, ואני חייבת להגיד לכם, שאני רואה את זה באמת, ממש עשרות אם לא כבר מאות דוגמאות, case study, שלהצליח להעביר את הצעת הערך בצורה ברורה, פשוט מצליח לעשות פלאים בקונברשן של מוצר, אז זה סופר חשוב. עוד טיפ של $1,000,000, שימו טסטימוניס, שימו עדויות, מעלה לי תמונה יפה, אז הייתי גם שמה אותה פה, כל הטסטימוניס, כל העדויות שאומרות, היי, מאז שהתחלתי להשתמש באפליקציה, אני מגיעה פחות למרפאה, היי, אני משתמשת כבר במוצר, יש כל מיני סיבות שמוכיחות למה ספציפית על יוזרים מבוגרים זה עובד אפילו יותר טוב. עוד דבר נוסף שצריך לקחת בחשבון, ככל שהמוצר שלכם מתכתב עם באמת כאב ובעיה שמטרידה את היוזרים בצורה ברורה יותר, ומבהירה בצורה יותר טוב למה שווה להם לשנות מהדרך שבה הם רגילים יותר, ככה נראה יותר engagement. כתוב פה אפקט העלות השקועה, זה מושג שלקוח מכלכלה התנהגותית, שאומר במילים פשוטות שככל שבן אדם משקיע מאמץ בדרך מסוימת, ככה יהיה לו יותר קשה לעבור לאלטרנטיבה אחרת, גם אם היא קלה יותר. עכשיו, היוזרים המבוגרים השקיעו את כל החיים שלהם בלהכיר את אסתר האחות, ואת סניף קופות החולים, ואת האתר, אפילו את האתר שלכם, אפילו את האתר של קופת החולים. הם השקיעו המון זמן כבר בללמוד את הממשק החדש של האתר. אתם רוצים להניע אותם לאפליקציה, אתם רוצים להניע אותם לפיצ'ר, אתם צריכים להסביר בצורה הרבה יותר חזקה מאשר ליוזרים צעירים, למה שווה להם לעשות את המאמץ הזה. עוד היבטים נוספים, שמתי פה רק שני דברים קטנים לגבי כל ההיבטים הרגשיים. אז שני דברים שאפשר לקחת בחשבון שאנחנו מעצבים את המוצר שלנו בהקשר של
היבטים רגישים ספציפית בהיבטים של בריאות דיגיטליות. זה נכון תמיד, זה עוד יותר נכון בענייני בריאות. אחד זה כל הנושא של השליטה, ויש לי כל מיני דרכים להגביר שליטה, אתם תכף תראו אותם, בין אם זה שליטה בקצב ההתקדמות, בין אם לשאול את היוזר האם אתה בטוח שאתה רוצה לעשות את זה, יש כל מיני דרכים שבהם אני יכולה לגרום ליוזר להרגיש יותר שליטה, זה דבר אחד. ודבר השני שאני צריכה בו זמנית לעשות, זה להסיר חששות, להסיר חששות עוד רגע לפני שהוא מתחיל לחשוש, להצליח לתת לו מענה, משהו כמו אל תדאג, כל מה שעשית נשמר בתיק הרפואי שלך ואתה יכול לגשת בכל רגע, תמיד אתה יכול לפנות למרפאה, לא יודעת, כאילו תלוי בעוד פעם במה המוצר שלכם מנסה לעשות, אבל זה סופר מהותי. אני רוצה עכשיו לתת דוגמה מחברה מקסימה שיצא לי לעבוד איתה, מדיסייף. מדיסייף היא פלטפורמה שעוזרת לאנשים לזכור לקחת את התרופות שלהם בזמן, ואתם רואים פה את צוות המוצר הנהדר עם טליה שלדעתי ראיתי אותה פה בקהל, ורועי והדר, חבר'ה מעולים שפיתחו מוצר מעולה שמזכיר לאנשים באמת לקחת את התרופה שלהם בזמן. אחד הפיצ'רים שלהם היה מדפרנד. מדפרנד הייתה התראה, הייתה אפשרות של המשתמש להגדיר איש קשר שלו שיקבל התראה כל פעם שהוא שוכח לקחת את התרופה שלו בזמן. אז לצורך העניין אני יכולתי להגדיר את הבן זוג שלי, ואם עברה חצי שעה מהזמן שהייתי אמורה לקחת את התרופה שלי, הוא היה מקבל התראה ואמר, היי, שימי לב, מיכל היא שכחה לקחת את התרופה שלה בזמן, בואי תזכירי לה. רצינו להעלות את ה-engagement בפיצ'ר הזה מכל מיני סיבות, זה היה טוב ל-retention של יוזרים, זה העלה adherence של תרופות, זה גם עזר למשוך יוזרים חדשים, אז זה היה פיצ'ר מעולה. בשביל לעשות את זה שלחנו כרטיסים שאמרו ליוזרים, היי, ידעתם ש75% מהיוזרים שלכם שוכחים או לא לוקחים את התרופות כמו שרשמו להם? עכשיו הסיבה שעשינו את זה כי יוזרים צעירים יותר כשהם שוכחים לקחת תרופות הם אומרים לעצמם, אוי לא, אני כזה מבולבל, אני כזה עסוק, יש לי כל כך הרבה דברים על הראש. יוזר מבוגר, ומישהו פה שמתעסק הרבה עם אנשים מבוגרים בטוח מכיר את זה, שבן אדם מבוגר שוכח לעשות משהו, הרבה פעמים אחד הדברים שקופצים לו בראש זה אלוהים אדירים אני מתחיל דמנציה, ולכן היה לנו כל כך חשוב להציג את הכרטיס הזה. ניסינו לפתור שני דברים, ניסינו לראות איך אנחנו יכולים לגרום להם להבין שהמוצר באמת, הפיצ'ר הזה באמת פותר בעיה שיש להם, ואיך הם יכולים ולהעלות את השימושיות שלו. עשינו A/B טסטינג וחילקנו את זה 3 קבוצות. קבוצה אחת קיבלה את המסך הזה, אמרה, היי, כולנו שוכחים לקחת את התרופות שלנו לפעמים, רוצה להיות בטוח שאתה לא שוכח את התרופות שלך, תזמין חבר או בן משפחה, תוודא שלא שכחת עם כפתור invite emergency. קבוצה השנייה כבר פירטנו הרבה יותר, אמרנו להם בואו תראו איך זה עובד, החבר שלך יקבל התראה חצי שעה אחרי זה, אתה צריך למלא את הפרטים שלו, ואל תדאג, וזה לגבי החששות, גם אתה וגם החבר שלך יכולים להפסיק בכל רגע נתון. בקבוצה השלישית לקחנו את אותו מסר שהחדנו לקבוצה הראשונה, ופשוט חילקנו את זה לקבוצות קטנות יותר, מה שנקרא העלינו את הפריקשן. העלינו את הפריקשן, גרמנו לנו לעבור יותר מסכים, אבל אם תשימו לב, כל מה שהם היו צריכים לעשות מבחינת המחויבות שלהם היה רק ללחוץ next מפעם לפעם, ובאמת בדקנו בסוף כמה לחצו על invite a med friend. תראו מה קרה. כשבדקנו מה קורה אצל יוזרים מבוגרים, ראינו שבקבוצה השלישית, אותו מסר שמחולק, מסר ארוך, שמסביר למה הדבר הזה חשוב, מסביר איך זה עובד, מרגיע חששות, ואומר אל תדאג, אתה יכול להפסיק בכל רגע נתון, אותו מסר כשהיה מחולק לכמה מסכים קטנים, שהיוזר היה לו הרבה יותר קל, אמרנו שכאילו הקשב שלהם משתנה וכולי, היה לו הרבה יותר קל להתרכז, ראינו אחוזי המרה, conversion rate, הרבה יותר גדול בקבוצה השלישית, ועכשיו בשביל להרגיע את החששות בואו תראו מה קרה עם הקבוצה הצעירה יותר, נכונים? אז גם אצל אנשים, זה עבד מעולה אצל אנשים זקנים, אבל זה עבד מעולה גם אצל צעירים, וזאת הרבה פעמים מה שצריך להבין, וזה נכון לגבי הרבה מהמוצרים והרבה מהמוצרים שאנחנו מתעסקים איתם, גם אם הפוקוס שלכם זה לא בהכרח יוזרים מבוגרים, שאני מניחה שחלקכם פה זה כן, אם אתם תלמדו אותם על יוזרים מבוגרים, ותראו את הבעיה הזאת אצל יוזרים מבוגרים בהקשר של שמישות ושל ה-value proposition, זה יעבוד טוב גם אצל היוזרים הצעירים, וזה בהקשר ה-solve for one, extend for many, כאילו תפתרו את זה לאנשים מבוגרים שקשה להם, זה יעבוד טוב עם אנשים צעירים יותר,
אז זה משהו שלקחת. תודה רבה, ואני אגיד בנימה אישית של ימים קשים ורעים עם חטופים וכולי, יש לנו אפשרות לעשות שינוי קטן, אם זה בממשק הדיגיטלי, אני לא יודעת כמה פה מקבלי החלטות בענייני מוצר וכולי, יש לנו אפשרות לעשות לפעמים שינויים קטנים בהוצאה, בין אם אתם דיזיינרים או PMים, או ברמות אחרות, יש לנו אפשרות לעשות שינויים קטנים, ואני חושבת שפה יש לנו תפקיד בעולם הזה, אנחנו יכולים לשפר את החיים של המון אנשים זקנים. תודה רבה. מיכל? כן. מה שהדברים של מיכל מעוררים משיח בצ'אט, אז אם יש מישהו שרוצה לשאול שאלות, אנחנו ניתן כמה דקות לכמה שאלות, לפני שאנחנו נעבור לדוברת הבאה. כן, שמואל. כן, שומעים אותי? שומעים מעולה, כן. כן, אז הרצאה ממש מרתקת, והשאלה שרציתי לשאול את מיכל, האם לדעתך כל חברה או כל גוף כשהם מפתחים ומייצרים איזשהו מוצר של בריאות דיגיטלית, הם צריכים לדאוג מראש שאותו מוצר יהיה מה שנקרא age-friendly, שאותו מוצר יהיה ידידותי לבני גיל השלישי, כולל בני גיל השלישי שאוריינות דיגיטלית שלהם לא כל כך גבוהה. אני אהיה כנה, לא כל מוצר, כן? ברור שאם אני מפתחת מוצר לילדים, אני צריכה לדאוג שהוא יהיה מתאים לקהל היעד שלי. לא כל מוצר. אבל אם אני מדברת על מוצר שהוא בנקים, קופות חולים, חברות ביטוח, מוצר שאני לוקחת בחשבון שחלק מהיוזרים שלי יהיו יוזרים מבוגרים, או בין אם אני מחויבת לזה, ובין אם אני לא רוצה לפספס אותם. המון פעמים גם לא הכנסתי לזה, ויש הרבה דברים שמדברים על שהרטנשן של יוזרים מבוגרים יותר גדול, יש כל מיני סיבות כלכליות גם להסתכל על האוכלוסייה הזאת. אז יש הרבה סיבות למה כן לעשות, אבל מן הסתם אם אתה מפתח מוצר לילדים, או מפתח מוצר שקהל היעד שלך הוא בטוח אנשים עד גיל 50, פחות רלוונטי. מעולה. יש עוד שאלות? אני אשמח, סליחה שאני חדשה בתחום, בפורום הזה. אין שום התאמה, זאת אומרת שאני נכנסת היום בתור בן אדם מבוגר, לא שואלים אותי את הגיל שלי, אז יש לי מסלול אחר, מיוחד, שונה. תכף אנשי קופות החולים יכלו לענות לזה. אני יכולה להגיד לך ככה, יצא לי לעבוד עם חברות שבתוך תהליך האונבורדינג שלהם, ממש בתחילת הפאנל של אפליקציות, שעלו יוזרים בדרך כזאת או אחרת ונקר מהם, והצליחו להתאים להם את כל תהליך האונבורדינג, את כל הפאנל של האונבורדינג, ממש, ליצור פאנל שונה לאנשים מבוגרים ואנשים צעירים, וזה עבד מעולה. לא כל החברות מסוגלות לעשות את זה. זה דורש פיתוח נפרד, יש פה כאילו מורכבות שלמה. ותכף אנשי קופות החולים יגידו לך מה הם עושים. הדס פה מהנהנת. שומעים אותי? מיכל? כן. שומעים. אוקיי, לי יש שאלה. א', לגבי הסיפור של ההתאמה, מה ששאלה, זאת ששאלה לפניי, אז לפחות פעם בעבר זה היה נחשב לשאלה שאסור לשאול אותה, אם לאיזה סקטור אתה משתייך, מכל מיני טעמים של כניסה לרשות הפרט ואפשרות למעקב אחריך וכל מיני כאלה. לפחות זה מה שאני יודעת מהמוצרים שפעם התעסקתי איתם. אבל מיכל, יש לי שאלה דווקא לגבי הנראות של מוצרים שמתאימים לאוכלוסייה המבוגרת. מהניסיון שלי בשני מוצרים שניסינו לעשות אותם באמת מותאמים לכולם, ראינו שדווקא האוכלוסייה כאילו הצעירה יותר חווה את המוצרים האלה כמוצרים פשוטים מדי. כאילו דווקא מסתכלת עליהם כאל, דווקא לא מהמקום של חוזק, אלא מהמקום של, זה פשוט מדי. אז אני שמחה שאת מעלה את זה.
פעם אמרתי, יש לי משהו אחד, זה לא, אני אגיד את זה בבטות, זה לא חייב להיות מכוער. אחת הבעיות היא, זה שהמון המון מעצבים קשה להם לחשוב על משהו שיהיה גם נגיש וגם יפה. יש לנו כל מיני תבניות אסתטיקה לצערי של אפור על גבי לבן, זה יותר אסתטי ויפה מאשר זה, ואז כשמייצרים משהו לאנשים מבוגרים או זקנים, אז הם מייצרים משהו שהוא הרבה פעמים נורא מכוער, זאת האמת. וליצור מוצר דיגיטלי שהוא גם טוב וגם נגיש, זה אתגר. אם אתם רוצים דוגמה טובה, למונייד, התהליך אונבורדינג שלהם בעיניי, זה מוצר מעולה ויפה שהוא גם יפה והוא גם מאוד נגיש, והם לדעתי הם לא חשבו על יוזרים מבוגרים כקייסלי, וזה עובד גם מעולה גם עם יוזרים מבוגרים. אז אפשר לעשות גם וגם, אבל זה דורש מעצבים מאוד טובים והקפדה על זה. אחרת לצערי הרבה פעמים אנחנו נראה את זה, אני רואה את זה הרבה פעמים, ממשקים למבוגרים שהם פשוט נראים הרבה פחות יפים. בגלל זה אגב ששלושת השאלות שאיך אני מרגיש לגבי המוצר, זה גם עד כמה אני גאה להשתמש במוצר הזה, עד כמה כיף לי להשתמש במוצר הזה, זה הרבה מאוד שאלות באמת, בדיוק בגלל הסוגיה הזאת. אני רגע רוצה רק להגיד שזה לא היה עניין של כיעור, זה היה עניין של פשטות, זאת אומרת להפך, הם חוו את המוצר כפשוט מדי, למרות שבתכלס כל הרעיון היה לעשות אותו פשוט, שמאחורה עושה הרבה דברים, אבל לא, החוויה לא הייתה של מוצר שהוא לא אטרקטיבי, אלא מוצר שהוא פשוט מדי. אני הייתי בודקת את זה עוד הפעם. אוקיי. אני לא בטוחה שהפשוט מדי, אני בטוחה שכולכם פה משתמשים בצ'אט GPT, הממשק הכי כאילו נכון, שאלה אחת וזה, לא ראיתי אף תלונה, ראיתי מיליון תלונות על צ'אט GPT ואף תלונה שזה היה פשוט מדי. משתמשים בדרך כלל לא נוטים להתמש, פשוט מדי, בדרך כלל פשוט מדי מסתתר מאחוריו עוד דברים. זה בדרך כלל לא, הבעיה היא לא פשוט מדי, יש פה בדרך כלל עוד דברים נוספים, או שהם לא הבינו את הערך, או שזה נראה להם פחות יפה, או שיש פה ככה, זה בדרך כלל עוד דברים. אפשר לשאול רגע? כן, שאלה אחרונה, ואנחנו נעבור הלאה. כן. תודה. אז קודם כל, תודה מיכל, ראינו כמה דוגמאות מאוד מעניינות של מה קורה כשיש בעיה, אני נוטשת, מקבל הודעה, מהר מאוד מתעייפת. השאלה, את התמקדת בתכנון, האם את מכירה שירותים או מוצרים שפותרים במרכאות את הבעיה של בדיוק הבאג הזה, ברגע שאני נתקל בבעיה, האם יש איזשהו שירות או מענה או מוצר שקופץ לי, אומר לי, אוקיי, מה קרה שלא התקדמת? אז יש כל מיני פתרונות, תראו, יש כל מיני דברים בהקשר הזה, יש החל מהודעות שגיאה שמופיעות, האם אתה בטוח שאתה רוצה לעזוב את השירות, או אם יש את הדברים האלה, שזה לייט. אתה מדבר בטח על איזשהו ממשק נוסף, שתוסף שמתלווה לפלאפון, נכון? נכון. לא, אני מכירה כל מיני דברים שהם ליד, אני מניחה דברים שהתכוונת, לא ספציפית, יש לי בראש כל מיני דברים, אבל לא איזה משהו, אני מניחה שמידת ההרשאות שנדרשת בשביל שיעלה משהו כזה גדולה. תודה. בבקשה. תודה רבה למיכל. אני רוצה להזמין את הדוברת הבאה שלנו, את מיטל ון בורן, מנהלת מחלקת פרויקטים וחוויית לקוח בכללית מושלם, שתספר לנו איך הם הפכו את בקשת ההחזרים לפשוטה, גם למי שלא נולד עם סמארטפון ביד. אז שלום לכולם, נעים מאוד, כמו שציינו, שמי מיטל ון בורן, והאמת היא אני חייבת לשתף אתכם שכשמיכל ביקשה ממני להציג כאן היום, הדבר הראשון שחשבתי זה מה כבר יש לי לחדש לכם. ראיתי שזה מיועד לקהל של אנשים מקצועיים, ואמרתי לא פיתחנו פה איזה מערכת AI משוכללת, לא עשינו איזה שינוי דרמטי של דברים שאתם לא יכולים להכיר, וככל שעבר הזמן והתחלתי ככה לכתוב את הדברים שעשינו, הבנתי שבזה טמון הערך, כי מרוב שאנחנו לפעמים שואפים קדימה, אנחנו שוכחים להסתכל לאחור,
ולא כל הלקוחות שלנו רצים באותו קצב, בטח לא שלנו כמנהלי מוצרים, ומהמבוגרים הם פשוט לפעמים נשארים מאחור ולא בעצם מבחירה. אז כשהגענו לרגע שהתחלנו לעבוד עם מיכל, ותכף אני אספר לכם על זה, שאלנו את עצמנו איזה גישה אנחנו הולכים לאמץ, ופה אני רוצה לדבר איתכם היום ששינינו את כל הגישה שלנו בקרדיט מושלם, איך אנחנו בכלל מיישמים דברים דיגיטליים, ולא רק בהקשר של קהל מבוגר. אז אני רגע אשתף אתכם. רואים, נכון? יופי. אז אני רוצה להגיד לכם למה נדבר היום. אנחנו נדבר קודם כל למה בכלל מבוגרים, מה ההיגיון מאחורי הגישה שלנו של Seniors First, מה גילינו מהשטח, מה עשינו בעצם, מה שינינו בפועל, האם זה באמת עבד לנו, ומה אנחנו עושים מכאן והלאה. אז אנחנו בעצם אימצנו גישה חדשה, גישה ששמה הוא Senior First. אם אנחנו התרגלנו כבר לעולם שבו אנחנו מדברים על Mobile First או Data First, אז אנחנו בחרנו לחשוב על Senior First. בעצם איך אנחנו מתאימים את התהליך הדיגיטלי עם מבוגרים, ושאלנו מה בעצם נעשה, מה יקרה אם אנחנו נתחיל מהם. ומה שגילינו, שמתחילים מהלקוחות הכי פחות טכנולוגיים, ומעצבים בשבילם ממשק שהוא פשוט, שקוף ונגיש, בעצם כולם מרוויחים. ואחת מהשאלות שבעצם שואלים אותי כל הזמן, למה דווקא מבוגרים? למה משם החלטתם להתחיל? אז א' כל הם לא פחות טכנולוגיים, הם פשוט צריכים ממשק שמכבד אותם, כמובן שזה תלוי ויש כמה רבדים, כי הם אלה שהכי צריכים שנעשה את זה פשוט, כי כשזה עובד להם, זה עובד לכולם, וכי היה לנו בעצם איזשהו שיתוף פעולה שאימצנו ביחד עם מיכל אלפרין, בנוגע לאתר. בעזרת מיכל אנחנו בעצם למדנו איפה בדיוק הלקוחות המבוגרים שלנו נופלים, איך אנחנו יכולים לעזור להם, ואיך אנחנו מאמצים את הגישה של להסתכל עליהם כראשונים, ולהתפתח מהם הלאה. ובבית כמובן סבתא שלי, סבתא מלכה, הפכה להיות הבודקת הראשית, אתם תראו את זה גם בהמשך, כל פעם שאני חושבת שסיימתי איזה משהו, אני מתייעצת איתה ואני מבינה מה הדבר הבא שאנחנו צריכים לטפל בו. אז בעצם איך ידענו מה בכלל לא עובד? אז ראשית כל חשוב לי לשתף אתכם שעוד לפני שהתחלנו לבדוק, הלקוחות הגיעו אלינו פיזית למשרדים עצמם. כל יום היו מגיעים אלינו כ8 לקוחות מבוגרים ביום, עם מסמכים ככה ביד, או למרפאות, כי הם פשוט לא הצליחו להגיש לבד. אז בעצם אנחנו עצרנו, ישבנו, דיברנו איתם, והבנו מה הבעיה המרכזית שעומדת מולם לבין ההנגשה הזאת שנקראת דיגיטל. בנוסף לכל, עשינו גם שיחות טלפון ללקוחות באופן יזום, כדי לשמוע מהם מה היו החסמים והבלבולים בתהליך, בעיקר כאלה שהגישו לנו בערוץ שאינו דיגיטלי. אנחנו מודדים ואנחנו עדיין עושים את זה, מי נוטש את האתר ויוזמים איתם קשר כדי להבין איפה זה עוד אפשר לשפר. ובעצם כל תלונה שעלתה לנו במוקדים, אם זו הייתה תלונה שחזרה על עצמה, ביקשנו לחזור ללקוח ולשוחח איתו ישירות, וגילינו דברים, אתם תראו את זה תכף, שלא היינו חושבים על זה לבד, ולא בצורה של איזשהו מחקר. אז קודם כל, אחד מהכלים החשובים שמקודם מישהו שאל, האם זה אפשר להקפיץ איזושהי הודעה, או איזה משהו שיכול לחזור ללקוח, אז אני רוצה לשתף אתכם על כלי של שיתוף מסך חזק ופשוט, שאימצנו ביחד עם בני הגיל השלישי, שכשאנחנו רוצים שלקוח ישקף לנו מה הוא בעצם עושה במסך ואיך הוא יודע להסביר מה הוא מתקשה בו, אנחנו משתמשים פשוט בשיתוף מסך בוואטסאפ. זה כלי נגיש, גם בגילאי 65, אנחנו יכולים לצפות בזמן אמת ולאתר את נקודות הכשל, וגם לתת לו פתרון מיידי והדרכה כדי לתת לו פתרון. זה לא משהו שאנחנו מנגישים בשירות, זה משהו שאנחנו כמנהלי המוצר עושים מאחורי הקלעים. והדבר הנוסף שעשינו זה אימצנו את הלקוחות כשותפים לפיתוח. כל הלקוחות שאנחנו דיברנו איתם, שהתלוננו על האתר הקיים, הזמנו אותם כמובן מבעוד מועד, לבדוק איתנו את האתר החדש ביחד בשיתוף פעולה, שהם מממשים בדיוק את מה שהם עשו קודם לכן, ואנחנו רואים איך הם מצליחים הפעם. וזה באמת עבד, כי כשאנחנו שמענו באמת מה הלקוחות בעצם... לא זזה. כן, המצגת לא זזה. אנחנו עדיין על ה-Senior First. מה אתם אומרים? עד עכשיו לא ידעתי את זה. שנייה. עכשיו אתם רואים משהו אחר? לא, עדיין Senior First. תבטלי את ההצגה אני אבטל ואני אעשה שוב, כי חבל שלא ראיתם. התלהבנו ממה שאת אומרת, אבל לא ראינו את התוכן. הכל טוב. יותר חשוב לשמוע, אבל האמת היא גם הליווי בדיבור חשוב. עכשיו זה בסדר. רגע, בואו נראה רק שאנחנו ממשיכים עם זה. שנייה.
השאלה אם אתם רואים עכשיו שזה מתווסף? כן, רואים. יופי. כן, רואים. יופי. אז בעצם כל לקוח, כמו שאמרתי, לקוחות שהתלוננו על האתר הקיים, הפכנו אותם לשותפים, קיבלנו מהם אישור מבעוד מועד, והזמנו אותם לבדוק איתנו את האתר, גם פה זה היה בשיחות טלפון וגם בשיתוף מסך, וזה באמת עבד, כי בסוף אנחנו ראינו, הבנו ושמענו בעיקר את הפערים, וכשאנחנו כמובן מגלים את הפערים, אפשר היה לטפל בהם. אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות, כי זה מאוד מאוד חשוב להראות לכם מה היה לפני ואחרי, ומה הליווי והמדריך המצוין שמיכל בנתה עזר לנו להבין איך נדרש לשנות. אז אני לא יודעת כמה מכם מכירים את האתר הגשת בקשה שהיה לנו, אבל בגדול חלק ממנו היה בעצם הצורך למלא טופס דיגיטלי, והמסך היה עמוס במידע. גילינו שברגע שאנחנו מפרידים את זה, אפרופו, האם אנחנו שומרים על כמות שלבים קצרה, או דווקא כמות שלבים יותר ארוכה, אבל שתשקף ותלווה את המבוגר בתהליך, אז גילינו שמסכים נפרדים עוזרים יותר, ולא מרתיעים לקוחות צעירים. אז מה שיצרנו זה לקחנו את המסך של ההצהרה, הפרדנו אותו, יצרנו אותו לטופס דינמי, שהשדות נפתחים רק לפי מה שהלקוח מקליד, הוספנו בעצם את היכולת שלו בעצם לסמן שהוא רוצה רגע, מבין, ואז הוא מאשר את הדברים, כלומר גם לעשות איזושהי פאוזה, ואני חושבת שאני יכולה להמחיש לכם את זה כמו בווייז, שגם אם אנחנו יכולים לדעת ולראות את הדרך מראש, הרבה יותר קל גם לנו הצעירים וגם להם כמבוגרים, לראות את ההכוונה בדיוק בזמן שאנחנו צריכים אותה, וזה מרגיש הרבה יותר בטוח, וככה אנחנו מצד אחד יודעים מה הסוף, אבל מקבלים ליווי לאורך כל הזמן. דבר נוסף זה שגילינו, וזה אגב בשיחות מול לקוחות בשיתוף אונליין, משהו שלא עלה במוקד ולא יכל לעלות במוקד, זה לקוחות מבוגרים, במסגרת אופן איך שהם מתארים את הדברים, חיפשו נותני שירות, במקרה הזה רופאים, עם התיאור, עם התואר, דוקטור כהן ישראל, דוקטור שלמה, פרופסור יפו, ובעצם הם חטאו בעצם למה לא הם חטאו, אנחנו חטאנו למה שהם יודעים ואיך הם מחפשים. אז אמנם זה היה משהו שלא היה ניתן לעלות עליו באיך שתשאלו את הלקוח בשיחה, אבל כשראינו את זה, ישר מצאנו פתרון ובעצם הפרדנו, בסך הכל יצרנו פה, אני לא יודעת אם אתם רואים את זה בצורה טובה, אבל פשוט יצרנו איזשהו שדה, טיפש, לא מופעל על פי לוגיקה, שרשום בתואר, ואם הלקוח המבוגר רוצה לבחור שם דוקטור או פרופסור הוא יכול, אבל ככה זה נוצר מצב שהוא מבין שהוא לא צריך לציין את זה שוב. זה משהו שעשה שינוי כבר מהרגע הראשון עוד לפני שפיתחנו את האתר החדש. והדבר הנוסף הוא שבעצם פיתחנו מנגנון מיוחד לחיפוש, שלא משנה איך הלקוחות יחפשו את נותני השירות, בין אם זה בצורה של שם משפחה ואז שם פרטי ושם משפחה, לפי מספר רישיון, לפי תעודת זהות, לא משנה איך הם יצליחו למצוא. והכי טוב מכל הדבר הזה, זה שגם אם הם לא מצאו, נתנו להם להמשיך הלאה ולתת להם תחושה של ביטחון, שלא משנה מה, גם אם הם טעו, אנחנו כאן כדי לספוג את זה, וכדי לטפל בפנייה שלהם באופן ידני, ואנחנו בעצם חסכנו פה הרבה מאוד טיפול ידני, צמצמנו הרבה שגיאות שנבעו משגיאות כתיב, ונתנו בעצם ללקוח את היכולת לקבל שירות עד הסוף, בלי להיעצר פה ולפנות לערוץ אחר שהוא דואר או פקס ופניות למוקד. דבר נוסף שהצלחנו לעשות בעקבות זה, זה בעצם לשנות את כל העולם של המסמכים. אני מניחה שאתם יודעים שלהעלות עכשיו כל מיני מסמכים, בין אם זה במחשב או בין אם זה בטלפון הנייד, זה לא פשוט גם לא לנו ובטח לא ללקוחות מבוגרים, אם זה קיבלו את זה במייל, או אם הם צריכים לשמור את ההפניה מאיזו אפליקציה, או אם הם קיבלו את זה בוואטסאפ, או איזה צטלה שהם צריכים לצלם. אז בעצם אנחנו מאפשרים להם גם מהטלפון הנייד לצלם, גם אנחנו עשינו את כל העמוד הזה מחדש, אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות, אבל הכפתורים פה לא היו ברורים, זה היה מין קישור כזה, מצאנו שהרבה לקוחות לא ראו שבעצם אם הם הצליחו להעלות את המסמך או לא. שוב, כמו שאמרתי, אנחנו לא מחדשים פה, לא עשינו פה איזה משהו מפותח יתר על המידה, אלא התמקדנו וראינו אותם קודם כל, ואז פיתחנו את כל השאר. אז מה בעצם עשינו? כמו שמיכל אמרה, נתנו חיווי עם המסמך קיים, צמצמנו בירוקרטיה, אם בעצם המסמך כבר קיים אצלנו, אנחנו לא מבקשים אותו שוב, אם בעצם זה חסר, הלקוח בדיוק רואה מה נדרש, הודעות השגיאה קורות אונליין ולא בדיעבד, הכפתורים מאוד מאוד ברורים, ובשירותים מסוימים אני גם שמחה לבשר לכם שיש לנו גם שירותים שאנחנו מגיעים למצב שאנחנו
גם מגיעים ל-80% מבקשות שאנחנו בכלל לא צריכים עוד מסמך מהלקוח, מרוב שהתהליך פשוט, והלקוח ממלא לנו את הפרטים הנדרשים כבר מבעוד מועד. זה כבר לא אותו תהליך לכולם כמו שהיה פעם, זה תהליך שהוא משתנה בהתאם למה שהלקוח מקליד. דבר נוסף, וכמעט אחרון, זה בקשות מרובות. אפשרנו ללקוח גם באתר הישן בעצם להגיש עד 10 בקשות בבקשה אחת. אבל מה שבעצם היה באתר זה שהם מראש היו צריכים להגיד לנו כמה הם מגישים. ואם לקוח הקליד, לצורך הדוגמה, בחר 6 חשבוניות, ופתאום היו לו 7 חשבוניות, אז בעצם כל הטעות הזאת היא גרמה להתחלה מחדש. התהליך היה מורכב ולא היה אינטואיטיבי, ואנחנו בעצם הפכנו את זה, שאחרי כל העלאה של מסמך, לקוח בעצם מתבקש לענות על שאלה אם יש לו חשבונית נוספת או לא. ברגע הזה הלקוח יכול לבחור אם לסיים, או להמשיך לעוד שלב ולהוסיף עוד חשבונית, ובככה פישטנו את זה. בטח אתם טועים לעצמכם כמה כבר שינוי דבר כזה יכל לגרום, כי בסופו של דבר יש פה לקוחות שכבר עשו את התהליך, אז פישטנו להם, צעירים, מבוגרים, אז אני רוצה לשתף אתכם בכמה מספרים, כי גם אותנו זה גרם לנו להבין כמה משמעותי התהליך שעשינו. אז אחד מהדברים שחשבנו להגיד בראשית, זה בעצם שאנחנו הצלחנו בגיל השלישי, בעצם להגדיל את כמות ההגשות הדיגיטליות לגיל השלישי עצמו ב-18%, ואז אתם תשאלו אותי, בסדר, אבל אם הלקוח בעצם כבר מגישים עבורו, הנכד שלו, הבן שלו, או איזה בחור צעיר אחר, אז אני אגיד שאנחנו רואים את ההסתה קורית בדיוק מהערוצים שמהם אנחנו הגענו. כלומר, 35% מלקוחות שהגישו בדואר, היום מגישים לנו בערוץ הדיגיטלי. 57% שהגישו לנו בפקס, היום מגישים בערוץ הדיגיטלי. ואם אתם שואלים כמה לקוחות ממשיכים להגיע אלינו, אז אני יכולה לשתף אתכם מאז שעלינו עם האתר באמצע דצמבר 2024, לא הגיע לקוח אחד. אז זה הצלחה מסחררת בעינינו, ובעצם אומרת שההסתה היא מובהקת, כי זה לא סתם שהאתר ישתפר, אלא שהם הצליחו להסיט את עצמם מערוצים מסורתיים לערוצים דיגיטליים. יש פה כמה פידבקים מלקוחות, שאני מבטיחה לכם שזה אחד לאחד מה שהם כתבו, ואם אתם רואים, אז כל מה שהם כתבו, זה על העניין של הפשטות, על העניין של השקיפות, הנה בעבר נאלצתי לשלוח בדואר, ההגשה ברורה וקצרה, והתהליך באמת מקל על התובע. אבל אני אגלה לכם עוד משהו, אנחנו לא מסתפקים בזה, כחלק מהעובדה שאנחנו טיפלנו בלקוחות שהגיעו לכאן, והלקוחות במוקד, והזמנו לשיחות ודיברנו טלפונית עם אותם לקוחות, וכמובן נתתי לכם את הטיפ של שיקוף המסך בוואטסאפ, גילינו שהוואטסאפ הוא כלי מאוד מאוד משמעותי עבורם. ולכן אנחנו שואפים להגיש ערוץ הגשה נוסף שהוא בוואטסאפ, אנחנו נמשיך לשפר במובייל, אנחנו נשפר את ניהול הקבצים שאנחנו עוד לא הגענו בדיוק למה שרצינו, ואנקדוטה מצחיקה, סבתא מלכה תמשיך להיות המדד להצלחה שלנו האמיתי. אז אני רגע אסכם כדי שזה יהיה פשוט, שלא נשכח. קודם כל אנחנו נשאל את עצמנו שאלה פשוטה, מה יקרה אם נתחיל מהמבוגרים? שנית, אנחנו נבצע למידה אמיתית מהם, ולא רק עליהם ממחקרים או מכל מיני מה שקורה בחוץ. נשנה את הגישה, לא רק את התהליך, אלא את התפיסה עצמה. היום כל התהליכים שאנחנו עושים פה בארגון, מסתכלים קודם כל על המבוגרים. ותובנה מרכזית, כשאנחנו עושים את זה נכון, זה נכון לכולם. אז מבחינתנו חדשנות אמיתית היא לא רק במה שאתה מפתח ו-AI, היא במה שאתה מפשט. אז נשמח לדעת אם יש איזה שהם שאלות, ואני מקווה שהמצגת קצת תבהיר לכם את התמונה, כי השינויים פה הם מאוד משמעותיים עבורנו. טל, רותי, את יכולה לשאול עכשיו? אהלן, שלום, רותי עצמון, בבי סטפס. רציתי לשאול, מבחינת, יש איזושהי תוכנית לתת שעות הדרכה פרטניות, או למשל קבוצתיות, כמו שעושים פיזיותרפיה וכל מיני כאלה. אני גם מנחה בקורסים של פרישה של קופת חולים כללית, וגם אני עושה כל מיני שירותים של תהליכים אישיים מבחינה דיגיטלית, וניגשתי לקופת חולים פה בקהילה, והצעתי להם את השירות הזה, לא עם זה כלום, ורציתי לשאול אם אנחנו רוצים להביא ולקרב אותם אל הדיגיטל, האם יש איזושהי מחשבה גם להתייחס לזה כמו שעושים קבוצות פיזיותרפיה, כמו שעושים קבוצות כאלה ואחרות, על מנת לטפל בסיפור של ההנגשה הדיגיטלית. אני אחלק את התשובה לשתיים. אחד, מה זה? לא, בסדר.
אחד, המיטאפ, כלומר אני מנהלת מחלקת פרויקטים בחוויית לקוח, לא רלוונטי לי להקים שירותים חדשים לגיל השלישי, וזו שאלה של בין פיתוח עסקי למשרד הבריאות, אבל זה באמת, זו התשובה הרשמית שלי. התשובה השנייה שלי זה שבאופן טבעי, אחד מהדברים שחשבנו לעשות זה סדנאות לאוריינטציה דיגיטלית, ועל זה גם היה לנו שיחה עם מיכל אלפרין, כדי לעשות משהו בתוך המרפאות עצמם, לא כשירות בהשתתפות עצמית במושלם, אני מדברת מהכובע שלי, אלא כדי לעזור להם ללמוד את האפליקציה, וזה בטח הדס אולי תדבר בצד שלה, לבין הממשק הדיגיטלי שלנו, בתוך המרפאות, דרך הסדנאות, כמו שאנחנו עושים היום סדנאות לאחר לידה, יש גם סדנאות של משרד הבריאות לגיל השלישי, וחשבנו להשתלב בהם כדי לעזור באוריינטציה הדיגיטלית, ובשימוש בכלים הדיגיטליים שלנו. תודה רבה. בבקשה. עוד מישהו רוצה לשאול שאלה? כן, שלום, אהרון. כן. רציתי לשאול, אחד מהחסמים שאני רואה זה דווקא בשלב הראשון של בכלל עם הסיסמה בשם המשתמש, ואז ננעל אחרי 3 פעמים, ולא משנה לאן נגיע וכמה אתר יהיה מוצלח, אז בן המשפחה מוזק ב-11 בבוקר או ב-12 בלילה, ובוא תשחרר אותי מהחסימה. איך אנחנו מתגברים על החסם הזה שלפי דעתי הוא יכול ממש לעשות קפיצת מדרגה? טוב, אז האמת היא שיש איזשהו שקף שהתחבא ולא היה גלוי ולא הצלחתי להסביר את זה בגלל איזה עניינים של אדמיניסטרציה פה, אבל לכן עשינו שינוי בתהליך של הזיהוי, וטוב שאמרת זאת. קודם כל, אנחנו להבדיל מאפליקציית כללית, במקרה הזה של אתר הבקשה להחזר כספי, עד לפני שינוי האתר, הזיהוי היה באמצעות הקלדת תעודת זהות והקלדת שם פרטי ושם משפחה. הדבר הזה, עם כמה שזה נשמע פשוט, היה מאוד מורכב גם לגיל השלישי, ובעיקר. למה? כי למי שיש 2 שמות משפחה, 2 שמות פרטיים, הסתבכו מאוד. מה שעשינו זה פישטנו את זה, הפכנו את זה לתעודת זהות ושנת לידה, משהו שמן הסתם הפך את זה להרבה יותר פשוט, וגרם לכך שהרבה יותר לקוחות מצליחים לעבור הלאה. אני כן רוצה לשים דגש על מה שאמרת, על הבקשה מבן משפחה נוסף. אז אחד מהדברים שלא ציינתי פה, זה שמעבר לעובדה שאנחנו בעצם פישטנו את התהליך, אנחנו גם הוספנו ליווי על ידי נציג אומנם דיגיטלי, אבל ליווי בתוך התהליך עצמו. זאת אומרת שבכל נקודת זמן יש כפתור מטה שצריכים עזרה, והם יכולים לקבל ליווי דיגיטלי ולאו דווקא מבן משפחה. ולגבי העניין של הבן משפחה, בגלל אופן הזיהוי, באמת זה מאפשר גם למישהו אחר לעזור במידת הצורך, אבל זה באמת לא אותו דבר כמו לגשת לתיק הרפואי, שם אנחנו לא יכולים לעשות דבר שכזה, וזה אולי הדס תיגש לזה. כבר שנענה לך לשאלה. עוד שאלות? אוקיי, אז תודה רבה למיטל. תהיה לכם גם אפשרות בסוף המפגש, בזמן שישאר לנו לשאול עוד שאלות, במקרה ופספסתם. אני רוצה להזמין את הדוברת הבאה, את הדס קנגן, מנהלת מחלקת דיגיטל בשירותי בריאות כללית, שתספר לנו על התהליך התאמת האפליקציה של כללית עבור בני הגיל השלישי. טוב, אז תודה, ואהלן וצהריים טובים לכולם. תמיד זה קשה להיות בין האחרונים שמציגים, כי את הלחץ שתהיה פחות מעניין, אבל נראה לי שכן אני אצליח לעשות קצת השלמה לדברים שכבר אמרו חברותיי לפני. אז אני הדס קנגן, אני מנהלת את מחלקת הדיגיטל של שירותי בריאות כללית, מחלקה שבעצם אמונה על כל הנכסים הדיגיטליים שהם פרונט-אנד ללקוח, החל מאתר ואפליקציה האונליינים שמאפשר בעצם לבצע פעולות אישיות בתיקים הרפואיים שלי ולתקשר עם המרפאה והרופא, בין אם בצורה היברידית ובין באופן ישיר. אתר המידע של כללית, כל אתרי המידע של כלל בתי החולים מקבוצת כללית, אנחנו מדברים על 14 בתי חולים. עולם הרפואה ההיברידית, אנחנו כמובן מיטל יקרה כאן היא לקוחה, אנחנו עובדים גם עם כללית מושלם ומושלם אישי, אז באמת כל מה שנוגע בסופו של דבר ומדבר מול הלקוח יושב וקורה במחלקה. בעצם לפני כמה שנים כללית התחילה תהליכים של טרנספורמציה דיגיטלית, כשהמטרה הייתה מן הסתם לעשות כמה שיותר הסתה
מהעולמות הפרונטליים והשירותים הפיזיים לעולמות הדיגיטל, כשהדגש שלנו בעצם היה פרסונליזציה של תהליכים. כלומר, כן דווקא, וזה עלה כאן כמה פעמים, כן דווקא לקחת אוכלוסיות ולהתייחס לאוכלוסיות שונות באופן נפרד ושונה, כשהמטרה היא באמת כמה שיותר רפואה פרואקטיבית יוזמת, כלומר להיות הרבה יותר יוזמים כלקוח, אני מגיע, לא, סליחה, כקופה, אני רוצה להציע לך לעשות בדיקות וכדומה, מאשר שהלקוח יבוא רק בזמן שהוא באמת צריך את זה לבצע את זה, כשכמובן הדגש כמו שאמרתי היה גם על מגזרים וגם על אוכלוסיות. כשבמגזרים, זה נשאל פה, ראיתי גם בצ'אט, שמנו דגש במהלך שנת 2024 גם על אתרים בשפות, אז התחלנו עם ערבית, אנחנו ממשיכים לרוסית וכדומה, גם פיתחנו למגזר החרדי, ושמנו דגש גם על אוכלוסיות, מגוון אוכלוסיות רבות, אם זה מאושפזים מנותחים, ובין היתר הגיל השלישי, לכל אחד מהאוכלוסיות התייחסנו בנפרד, והיום אנחנו בעצם בוחרים להתמקד בגיל השלישי, אז אני אשתף את המצגת ונספר קצת על התהליך שיישמנו כאן. אוקיי, נשמח, אתם רואים את המצגת? רואים. על הכיפק. אז קצת על רקע, איך אנחנו בעצם מגדירים את הגיל השלישי כאן, אז בעצם כמובן כל המשתמשים שמעל גיל 65, כשאנחנו בעצם לומדים שאוכלוסיית הגיל השלישי מהווה כ-20% מכלל המשתמשים, שזה המון, אני מזכירה שלכללית יש למעלה מ5 מיליון לקוחות, כש2 מיליון הם דיגיטליים, אז אנחנו מדברים על 20% שהם מעל גיל 65 פלוס מהאוכלוסייה שמשתמשת בדיגיטל, ו15% מהשימושים בנכסים עצמם, זה נכון ל-24, אנחנו מניחים שבמהלך 25 אנחנו רק נעלה. כמובן שעיקר הפעולות זה צריכת מידע ושירותי בריאות, כאשר כלל התהליכים שאנחנו מדברים מתאפשרים גם באופן פיזי וגם באופן טלפוני או לסירוגין דיגיטלי, שהמטרה היא כמה שיותר לעשות הסבה לדיגיטל. ומה אנחנו מגדירים דיגיטל? דיגיטל אנחנו מגדירים כל אמצעי שהוא לא הגעה פיזית, זאת אומרת זה גם יכול להיות רפואה מרחוק, זה גם יכול להיות טלפוני, וזה גם יכול להיות ממש פעולות אוטומטיות שאתה מתחיל ומסיים בדיגיטל. אם אנחנו באמת מסתכלים, אז זה הפילוח, מתוך 100% משתמשים בדיגיטל, 15% הם 65 פלוס, כשכאן בעצם אנחנו רואים את הפילוח קצת יותר לפי טווחי גילאים שונים. אני כן אגיד שבעצם מגיל 0 עד גיל 17, מן הסתם זה נקרא בית אב, אז הילדים נמצאים תחת האמא או תחת האבא, במקרה ועם לקוחות, או שלאמא ואבא בעצם יש גישה לתיקים הרפואיים שלהם, ואנחנו יודעים לכמת את זה. לגבי מי הם האוכלוסייה שמשתמשת בדיגיטל, כי זאת שאלה שעולה המון וראיתי שבעצם היא עלתה גם כאן, אז זו סוגיה, כי הרבה פעמים אנחנו אומרים, רגע, אני בעצם מתפעלת את עולם הבריאות של ההורים שלי, ואני נכנסת עם התעודת זהות שלהם. אז את זה אין לנו יכולת באמת לבוא ולבחון, כי למעשה אסור לעשות את זה, אבל יש לא מעט, אז אנחנו לא יודעים להגיד כמה מתוך המשתמשים הדיגיטליים הם בני משפחה שעושים פעולות באמצעות התעודת זהות. יחד עם זאת, אנחנו כן יודעים לבוא ולמפות אנשים שמוגדרים כמיופי כוח, מתוך ה-15%, ואני אגיד שאין הרבה כאלה, בכלל, ולכן מרבית האנשים אנחנו מתייחסים אליהם כבאמת האנשים עצמם, הלקוחות עצמם, שמבצעים את הפעולות. אז באמת השלב הראשון שבאנו ועשינו כשניגשנו לתהליך, כי זה תהליך שהוא מורכב, בעצם, אוקיי, מיכל סיפרה על הצורך ומיטל הראתה באמת איך הם יישמו את זה בעולמות, אבל איך אני מחליט בכלל מה נכון לעשות? כאילו איך אני עכשיו מחליט, האם לשנות את הכפתור, להגדיל את הפונט, לשנות לחלוטין את המסך, או מה אני מנגיש, איזה סוג של פעילות בתוך הדיגיטל, בצורה כזאת או אחרת. אז אנחנו באמת עברנו תהליך שהוא, בכל דבר האמת, אנחנו עושים את זה, מעגל שמורכב מכמה דברים. הדבר הראשון, נתוני שימוש ואיתור קשיים. על הפלטפורמות שלנו, כלל הפלטפורמות הדיגיטליות, יש מערכת שיושבת ומנטרת ממש התנהגות לקוח, ממליצה למי מכם שמנהל שירותי דיגיטל לבדוק את האפשרויות שקיימות בשוק. זה מאוד מאוד עוזר בתהליכי קבלת החלטות. זו פלטפורמה שממש יושבת ורואה בדיוק איפה אחוזי הנטישה ברמת היוזר הפרטני. זה כמו לקיים שולחן עגול רק מאחורי הקלעים עם משתמשים. אנחנו רואים בעצם איפה אנשים התחילו תהליך ונטשו, מה הסיבות לנטישה, האם הייתה הודעת שגיאה, האם הוא התעכב כי לא היה לו קושי בהעלאת מסמך,
לבוא ובאמת לראות מהם הנקודות הכי כואבות, וזה באמת השלב הראשון, וכמובן אנחנו משתמשים כל הזמן על נתוני שימוש, באיזה מודולים משתמשים יותר, באיזה פחות, בקרב אוכלוסיית הגיל הזה. אנחנו גם כן מתייחסים לפניות למשרדי המרפאה, מדברים עם המחוזות השונים, לוקחים, עושים בעצם מדגמים, ובודקים מה הסיבות שבגינם עדיין מגיעים פיזית או פונים טלפונית, כדי לראות איפה המקומות שבהם אנחנו יכולים להקל ולעשות הסתה. אותו כנ"ל גם לבתי חולים, לכללית יש גם 14 בתי חולים, אנחנו עומדים בקשר שוטף גם מולם, יש גם את מרפאות החוץ, ובעצם אנחנו מקבלים מידע להבין איפה הנקודות הכואבות ביותר. קיימנו לא מעט שולחנות עגולים, גם עם האגף הגריאטריה פה בתוך כללית, וגם בעצם התייעצנו עם גורמים שונים, למשל STKI, ביקשנו מהם לעשות לנו איזשהו מחקר יותר כללי על כלל האוכלוסייה פה בארץ, וגם הבאנו לקוחות שעונים על כל הצרכים, ובאמת מיפינו את הצורך ולמדנו גם מהמקומות האלה מה הקשיים. לכללית יש לא מעט, יש גם את 2700 מוקד התמיכה וגם את פניות הציבור, למעשה באופן שוטף, ואגב עד היום אנחנו בעצם לוקחים את הפניות שמגיעות סביב 65 פלוס ולומדים בעצם מה הצרכים שעולים, וכמובן אנחנו כל הזמן באים ומשווים את העשייה של האוכלוסייה הזאת בדיגיטל, את הפעולות אל מול האוכלוסייה הכללית, כלומר אנחנו באים ורואים האם במודולים, ועוד מעט נראה את זה, האם במודולים העיקריים, כמו למשל פנייה למרפאה, או כמו למשל זימון תור, האם יש פער בין מה שהאוכלוסייה הזאת של 65 פלוס מבצעת, לבין האוכלוסייה הכללית. ואז ככל שמן הסתם הפער יותר גדול, אנחנו לומדים שצריך לשים על זה יותר דגש, ותכף אנחנו גם נראה את זה. אז בעצם איך אנחנו באים ולומדים, מה נכון לעשות, אנחנו תמיד הולכים ובעצם מגדירים מה הפעולות הכי נפוצות בתוך הנכסים הדיגיטליים, אז כאן אנחנו יכולים לראות שלמשל בקרב האוכלוסייה של 65 פלוס, אנחנו רואים שתורים וייעוצים מהווה את האחוז הגדול ביותר, אחר כך פניות לרופא ולמרפאה, זה גם המקום שבו אני מזמן את התורים, וגם המקום שבו אני יכול לכתוב ולתקשר עם המרפאה באופן דיגיטלי, לבקש הפניות, טפסי 17 וכדומה, בדיקות והפניות כמובן, הצפייה במידע בתיק הרפואי שלי, כל מה שקשור למנהל הבריאות, שמנהל הבריאות זה המוצר הפרואקטיבי שלנו, למעשה שמניע את הלקוח לבצע פעולה, אז אם קבעתי תור, אז יש לי בעצם תזכורת באותו יום לתור וכדומה, ואפשרות לעדכן או לשנות תור בעמוד הראשי, אבל גם אנחנו באים ופונים ללקוח ואומרים לו, הגעת לגיל שכדאי שתבצע בדיקה כזאת או אחרת, וזה גם משהו שראינו שעובד יפה ובשימוש בקרב האוכלוסייה, וכמובן כל מה שקשור למרשמים ותרופות. שכאן אני אגיד, זה רגע איך זה נראה, ותכף אני ארחיב עליו במסך הבא, אבל אני אגיד שבעצם, זה לא רק איך שזה נראה, זה גם מה אנחנו עושים בתוך הפעולות הספציפיות האלה. למשל, מרשמים ותרופות, כל פעם לאוכלוסייה הזאת יש המון מרשמים קבועים, אז כל פעם באמת היו צריכים להגיע פיזית ולבקש באמת לחדש מרשם קבוע וכדומה, אז זה למשל תהליכים שבהם באנו ואמרנו רגע, גם בתהליך הזה אנחנו יכולים לבוא ולהקל, נאפשר ללקוח פשוט לחדש את המרשם באופן אוטומטי מכאן, או שתחכה לו כבר הפניה, להגיע לרופא, באמת כל העולם הפרואקטיבי מאוד. איך זה בעצם נראה? אז מי שמכיר ומי שלא, התצוגה הרגילה של אפליקציה כללית, זו אפליקציה שהשקנו, אפליקציה חדשה שהשקנו לפני 3.5 שנים פחות או יותר, ובעצם בה אני יכולה לראות את עצמי ואת כלל בני המשפחה שהם הילדים שלי, או אם אני מיופת כוח או אפוטרופוס, אז אני אראה גם את המידע הרפואי כאן. יכולה לגשת לתיק הרפואי, וכאן יש לי את מה שאנחנו קוראים לו קרוסלת אני צריך. זה קרוסלה ארוכה שיש בה המון מודולים שונים שצריך לגלול ימינה, ובדרך כלל במסך הזה פה גם יופיעו ההודעות של מנהל הבריאות, התזכורות וכדומה. אז בעצם באנו ואמרנו, שנייה, זו תצוגה שהיא גם קטנה מדי לגיל הזה, והיא לא נכונה אחרי שבעצם סקרנו את כל מה שהצגתי מקודם, וראינו שהם כבר בשלב הזה מחפשים פה הרבה את המרשמים ותרופות, ומסתבכים עם איפה לקבוע את התור, אז באנו ואמרנו צריך באמת לקחת את המודולים המרכזיים שראינו במסך הקודם שמשתמשים, ולהנגיש אותם בתצורה שהיא אחרת לא כמו הקרוסלה, להבליט את השירותים שבאמת מובילים
בתוך האפליקציה, שזה יהיה קל ופשוט לתפעול, שהכפתורים יהיו גדולים, שזה יעמוד אגב בחוק הנגישות מבחינת הצבעים והנראות, ושכל ה-UI יהיה מותאם, ולמעשה כך זה נראה היום למי שבוחר, ותכף אני אגיד מה זה מי שבוחר, בעצם להיות בתצוגה שהיא נוחה יותר. אז זה מה שעשינו ברמת האפליקציה. סליחה שנייה על ההפרעה, פשוט בגלל איזושהי חריגת זמנים, אנחנו נצטרך לסיים את החלק שלך עוד בערך 2 דקות, אז אם תוכלי, כן, נצלות, אם תוכלי, כן, להתרכז בדברים החשובים. אין בעיה, אז באמת באנו ובחרנו לאוכלוסיית ה-65 פלוס, באנו ואמרנו צריך בעצם לחתוך את האוכלוסייה הזאת ולהקפיץ לה את זה באמצעות שיווק נכון, את האפשרות לבוא ולשנות, אז באמת באופן אוטומטי כל מי שנכנס לאפליקציה כשהתקנו את הנראות קיבל איזושהי הודעה והסבר לאיך לשנות לתצוגה נוחה יותר, וכמובן תמיד אפשר לחזור אחורה. יחד עם זאת כל לקוח באשר הוא יכול לבחור לשנות את התצוגה לנוחה יותר בהגדרה שלו, להישאר בתצוגה הרגילה או בתצוגה של 65 פלוס, זה אפשרי וזה בעצם פתוח לכולם. שוב, אז דיברתי קצת על קבלת החלטות מבוססת נתונים, אני לא אחזור על זה, אבל בעצם כשדיברתי על אחוזי המרה לדיגיטל, אז ניתן לראות שבמקומות שבהם, למשל הגשת בקשה רופא במרפאה, מקומות שבהם אנחנו רואים שקיים פער גדול בין המשתמשים הרגילים לבין משתמשי הגיל השלישי, בפעולות שמבצעים בדיגיטל, לצורך העניין ספציפית כאן, אנחנו כן נשים יותר דגש הלאה ונבין מה בדיוק הכאבים כאן, נחקור את זה כמו עם כל אותו השרשרת שהצגתי מקודם, ונבין בדיוק מה נכון לעשות. קצת על תוצאות והשפעה, אז אם אנחנו מסתכלים קודם כל בין 23 ל-24, אנחנו רואים שבאמת יש לנו עלייה של 8%, ובמספרים של כללית זה המון, במספר המשתמשים הדיגיטליים של הגיל השלישי, שזה בעצם מראה שהצלחנו להנגיש את המידע החשוב, וגם אפשר בעצם לראות שבשנת 24 59% מהמבוטחים בגיל השלישי באמת השתמשו בשירותי הדיגיטל, ושהעלייה הזאת בעצם אנחנו רואים אותה באופן מתמיד ממשיכה לקרות. שוב פעם, גם פה אנחנו רואים שאם אנחנו רוצים רגע להשוות ברמת הנוכחות עצמה, ברמה של הממוצע החודשי, אז גם יש עלייה שהיא מתמדת ומאוד מאוד מאוד יפה. כשכן אני רוצה לשים דגש רגע להבדל בין האתר לאפליקציה, כי בסוף יש את האפליקציה של כללית, אבל יש את האתר שהוא המקביל רק הוובי, ובעצם את האתר לא הנגשנו לגיל השלישי, אבל יש לזה בעצם כמה סיבות. הראשונה שאנחנו רואים שהנוכחות של הגיל הזה באתר היא גבוהה יותר באופן טבעי, כלומר קל להם יותר שם, אז אם אני רגע צריכה לבחור איפה, אז אנחנו בחרנו באפליקציה, וגם באתר, האתר עצמו מונגש בהתאם לחוק הנגישות ולרגולציה, ולכן גם יש את סרגל הנגישות שקיים שם כבר גם ככה, ויכול לסייע, וזאת הסיבה ששמנו יותר את הדגש על האפליקציה עצמה. אז את אומרת, אפשר רגע שאלה? כן. אז את אומרת בעצם שאוכלוסייה ותיקה מעדיפה ממשק וובי של אתר אינטרנט מאשר אפליקציה? בהחלט, הנוכחות הוובית שלהם היא גבוהה יותר, שוב אני אראה רגע את הנתון, הנוכחות הוובית שלה היא באמת יותר גבוהה, אנחנו רואים שיש 21% מכלל המשתמשים הדיגיטליים הם באמת באתר, כש16% משתמשים יותר באפליקציה, אבל כן אנחנו רואים עלייה מתמדת באפליקציה, ככל שאנחנו מנגישים יותר, קל יותר וניגשים גם לשם. אבל כן, הנוכחות היא גבוהה יותר באתר. אגב, גם באופן כללי באוכלוסייה, יש נוכחות יפה באתרים. בסדר? כאילו הנוכחות היא גבוהה. יש אנשים שממש מעדיפים לשבת במשרד ולבצע את הפעולות מול המחשב ולאו דווקא באפליקציה. זהו, אם אני צריכה בעצם לסכם, אז גם כמובן זה התהליך תמיד חייב להתחיל, וזה לא משנה רגע אם אתה מנגיש לאוכלוסייה של הגיל השלישי או למגזר או לכל אוכלוסייה אחרת, צריך ללמוד מי לקוחות הקצה שלנו, וכמובן מה הכאבים שלהם, יש המון דרכים לזהות את הכאבים האלה, לא על סמך תחושות בטן, ועל סבתא שלי סיפרה לי שקשה לה ככה וככה, ועל זה בעצם להתבסס, אלא באמת להסתכל בתצורה שהיא הרבה יותר רחבה. אני רוצה לשים דגש ולהגיד שתהליכים של שיווק ופרסום בשינויים מהסוג הזה הם סופר קריטיים, כי בסוף אנחנו כאן בדיגיטל יכולים ליישם ולבצע, אבל בלי ששיווק יפרוץ את זה החוצה ותהיה תהליך של הטמעה, ממש ברמת המרפאות והלקוחות עצמם, התהליכים האלה לא בהכרח יצליחו, כי אם הם לא היו בדיגיטל, הם לא יגיעו לדיגיטל אם הפרסום מתבצע רק שם, אז ממש צריך לחשוב על התהליכים
השיווקים והפרסומיים, להשתמש במוקדים, במנהלות האדמיניסטרטיביות שנמצאות במרפאות במקרה שמדובר בקופות חולים, כל הזמן להסתמך על נתונים ולא על תחושות, זה סופר חשוב, ותמיד לעקוב ולבקר אחר הפעולות. נשאלה כאן שאלה, למה להשקיע, איך אני יודע מתי להמשיך להשקיע או להפסיק להשקיע וכדומה. אז זה נכון, לא תמיד אנחנו נמשיך להשקיע לנצח באוכלוסייה ולפתח כל דבר שמפתחים למגזר הכללי, נקרא לזה, או לאוכלוסייה הכללית, לגיל השלישי, אבל כן צריך לשים עליהם דגש, כי הנוכחות שלהם היא גבוהה, בטח בעולם הבריאות, היא גם סופר קריטית והכרחית. זהו, תודה. יש שאלות כמובן. רגע, ג'ואנה, לא שומעים אותך? רגע, שומעים אותי? כן. אז בגלל הקוצר בזמנים, ויש לנו ככה עיכוב קטן, אז את השאלות אתם יכולים לכתוב להדס בצ'אט, והדס אם תוכלי לענות גם בצ'אט. אנחנו רוצים כן לתת אפשרות לנעמי, לדוברת האחרונה שלנו, להגיד כמה דברים, ואפילו אולי לגנוב לכם ממש כמה דקות, אנחנו בדרך כלל לא עושים את זה, ולסיים את המפגש. אז אני רוצה להזמין את נעמי שולמן, מנהלת פיתוח עסקי באגף בריאות דיגיטלית במשרד הבריאות, שתספר לנו על מסלולי המענקים לחדשנות בזקנה דיגיטלית. אהלן, צהריים טובים. אז אני גם ממש אנסה לא לגזול מכם שום דקה מהר לזמן, אני אעשה את זה מהר. אני קודם כל אגיד שהיה מאוד מרשים לשמוע, הדס, מיטל, מיכל, קודם כל קצת מרגיש שאתם כבר שם, שטח כללית, כל הכבוד לכם, אז אני לא אגיד שזה מייתר את מה שאני הולכת להציג, אבל כל הכבוד לכם שאתם שם אפילו צעד לפני כולם. אני רק דקה... נשתף. אוקיי. אמרתי, אני נעמי שולמן מאגף בריאות דיגיטלית במשרד הבריאות. ככה בשתי מילים על האגף, אז בעצם המטרה שלנו היא בעצם לרתום את החדשנות ואת המהפכה הדיגיטלית והטרנספורמציה הדיגיטלית לטובת התמודדות עם אתגרי מערכת הבריאות, שכמובן הזדקנות האוכלוסייה זה אתגר ככה מאוד משמעותי ומאוד בפרונט. פעילות האגף שלנו בעצם עוסקת גם בקידום חדשנות בשירותי בריאות וגם בעצם ברגולציה של מידע בריאות. מילה אחת על הנושא הזה, אחד השינויים בעצם המרכזיים שנמצאים על שולחן העבודה שלנו הוא חוק ניוד מידע שעבר שנה שעברה, ובעצם עכשיו אנחנו ויחד עם כל המערכת וארגוני הבריאות נערכים ליישום שלו, שהוא מדבר, כמובן בטוחה שכולכם מכירים, אבל על זכותו בעצם של כל אדם לנייד את המידע הרפואי שלו בשביל לקבל טיפול רפואי יותר טוב. ובעצם הדבר השני שככה אנחנו עוסקים בו בצורה משמעותית זה עיצוב חדש של שירותי בריאות, ובאמת בנינו איזשהו מודל בשנים האחרונות שהמטרה שלו היא לתמוך בארגוני הבריאות בעצם בלעצב מחדש שירותים, ובאמת במסגרת המודל הזה אנחנו כבר 6 שנים תומכים ותמכנו במעל 200 תוכניות שבעצם בונות שירותים חדשים מבוססי טכנולוגיה, גם בקופות החולים, גם בתי החולים, גם במוסדות גריאטריים. צפי הזכיר את זה בהתחלה שהיא דיברה, בעצם תמכנו בארגונים לבנות מחדש שירותים, כמובן ביחד עם הטכנולוגיה, אם זה בעולמות של מניעת הידרדרות, בעולמות של טכנולוגיות לרפואה מרחוק, להכניס שירותים שונים ורחבים של רפואה מרחוק, ולהכניס טכנולוגיות טיפול וטכנולוגיות תומכות טיפול בעולמות השיקום ובעולמות בריאות הנפש ובמוסדות הגריאטריים הסיעודיים. ובעצם מסגרת התמיכה הזאת שאנחנו מספקים במסגרת המילה המאוד מגעילה הזאת שמשתמשים בה בממשלה שנקראת מבחני תמיכה, אבל בסוף היא איזשהו פתח להאצה של איזשהו תמיכה בהאצה של חדשנות, אז בעצם המסגרת הזאת היא שלנו, ובסוף עיצוב השירות ובניית המענים השונים והתאמה של המענים לקהלי יעד, לאוכלוסיות יעד שונות, נעשית על ידי ארגוני הבריאות. ושמענו כאן דוגמאות שזה כבר נעשה, זאת אומרת ברגע שיש תשתית נכונה אז זה יכול לתת מענה טוב. אנחנו מאפשרים את המעטפת, את התמיכה גם הכלכלית וגם את הליווי, אבל בסוף ארגוני הבריאות עצמם הם אלה שמוצאים לפועל את עיצוב השירות, וסופר חשוב להכיר את מה שמיכל דיברה עליו, את התורה, אם נקרא לה ככה, ובאמת להטמיע אותה כחלק מעיצוב השירותים האלה.
קצת כדי כן לדבר על ההזדמנויות ומה שפתוח עכשיו ומעניין בעצם את מי שמפתח את השירותים בקופות החולים. אז בעצם אנחנו מסתכלים על 25, אז יש הזדמנות, יש בעצם 3 הזדמנויות ככה משמעותיות וגדולות, ב3 עולמות שהמשרד מאוד משקיע בהם, ובאמת יש השקעה כספית חסרת תקדים בהיבט הזה מצד המשרד, והזדמנות להכניס טכנולוגיות בשביל לשפר את המענה לאוכלוסיות האלה. אז אנחנו מדברים כמובן על הנושא של הזדקנות האוכלוסייה ומבחן המתכלל שקיים ונמצא ומאפשר בעצם לקופות להכניס טכנולוגיות שישפרו את המענים לאוכלוסייה המבוגרת, אבל גם פה בעיצוב של הפתרונות, יש פה הרבה פתרונות שהם בסוף למטופל, אם זה בעולמות של מניעת נפילות, אם זה בעולמות של קידום בריאות, אם זה בעולמות של טיפול בחולי דמנציה. אז זו הזדמנות אחת שקיימת והיא שם. המבחן יצא להערות ציבור לפני כשבוע והוא רץ, והוא שלכם רק להרים מפה ולהגיש תוכניות. גם בעולמות השיקום, וכמובן כל חלק של המטופלים הזקנים בתוך עולמות השיקום גם הוא קיים, וגם פה יש הזדמנות לעצב שירותים חדשים, להכניס כלי טיפול לשימוש במהלך הטיפול, לשימוש מרחוק, לתרגול עצמי של מטופלים, יש המון כלים כאלה, ובעצם אנחנו מעודדים אתכם להכניס אותם, ואם זה אפליקציות וכלים לניטור, למעקב אחרי מטופלים, כמו שאמרתי שיקום מרחוק, אז גם פה יש הזדמנות משמעותית, וגם בעולם בריאות הנפש, שזה עוד ככה, עוד איזשהו ציר שקיים, ועוד ערוץ שבו בעצם הקופות יכולות להכניס חדשנות וכלים חדשניים, כמובן גם לאוכלוסייה המבוגרת, ויהיה נורא מדהים לראות משהו שייכנס ויתחיל דווקא אולי מהמטופלים הזקנים וילך משם לכלל המטופלים. אנחנו מדברים גם על טכנולוגיות של ניטור ומעקב, וגם טכנולוגיות שתומכות את הטיפול, גם טכנולוגיות שאנחנו מסתכלים עליהן כטכנולוגיות כמרשם רפואי, זאת אומרת אפליקציות שאפשר לתת ממש למטופל בשביל לעבוד ולהתקדם עם עצמו, בליווי מטפל כמובן, אבל עדיין לעשות איזושהי עבודה עם עצמו. אז גם פה יש הזדמנות להכניס טכנולוגיות כאלה. אז אתם רואים שההזדמנויות האלה בעצם קיימות, הן קיימות בקשת רחבה של תחומים שכל אחד מהם נוגע באופן כזה או אחר לאוכלוסייה הזקנה, והמסלולים קיימים והמבחני תמיכה קיימים, ובעצם הדוגמאות האלה שאנחנו רואים של מימוש בפועל, מה שראינו עכשיו, אנחנו בעצם מכירים עוד דוגמאות, אז זה בדיוק מה שההזדמנות שלכם לעשות פה. אנחנו קוראים לכם לממש את ההזדמנות האלה בהסתכלות על המטופל הזקן, לממש את מה שאני בטוחה שמיכל תשמח לשבת עם עוד ארגונים ולתת עוד טיפים ועוד שירותים חדשים. וזהו, ואני מקווה שתרימו את הכפפות האלה, והיא כפפה חשובה, וזהו, מקווה שהצלחתי, ג'ואנה, ממש, לא לאכזב אותך, כן. בול בזמן. איפה אפשר לראות את זה, את המבחני התמיכה האלה? אז מבחני התמיכה מפורסמים באתר הממשלתי, אתה יכול לעשות חיפוש מבחני תמיכה משרד הבריאות, תגיע לאתר הממשלתי, הטיוטות מפורסמות שם להערות הציבור, ברגע שמסתיימת הערות הציבור, הם בעצם מפורסמים ברשומות, בילקוט הפרסומים. תמצא באינטרנט, תחפש, תמצא. אוקיי. אז תודה רבה לנעמי. אני מציעה שגם בגלל לוח הזמנים הקצר, אנחנו לא ניתן עוד זמן לשאלות, ואם נעמי את יכולה גם אפילו לכתוב את המייל שלך בצ'אט, כדי שמי שיש לו עוד שאלות ככה וירצה להפנות אלייך, אז הוא יוכל לקבל מענה. אני רוצה להודות לכל הדוברות שלנו, למיכל, למיטל, להדס ולנעמי, ולכם שהגעתם והקשבתם. הנושא הזה הוא בהחלט מעניין ורלוונטי, אנחנו רואים לפי ההתעניינות והשאלות. אנחנו מזמינים אתכם להמשיך לעקוב אחרינו, אחרי הפעילות שלנו, גם בקהילה הדיגיטלית. מאחלים לכולם ימים שקטים ובשורות טובות. תודה רבה לכולן, היה מאוד מעניין. תודה רבה לכולן.